אז אנחנו עוברים ליניב. כן. מה שלומך? בסדר גמור, כיף, כיף. טוב, בוא נדבר על איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו לוקחים את הצופים שלנו ומעבירים אותם תהליך בעצם, תהליך של, שבהתחלה הם, או שהם לא מכירים אותנו או שהם מכירים אותנו והם לא רוצים שום דבר, okay. למצב שהם מגיעים לאיזושהי פעולה שאנחנו רוצים שהם יעשו בסופו של דבר. מעולה. אז רק אני רוצה להתחיל באמת בחשיבות איך שאני רואה את זה של, של סרטון וידאו. יש איזשהו, בעיקרון שכנוע זה תהליך שהוא ארוך טווח, זאת אומרת זה לא תהליך שקורה מעכשיו לעכשיו. סטטיסטיקה במחירות מדברת על זה שבן אדם רק בפעם השביעית או השמינית שהוא שומע על משהו, הוא קונה אותו. זאת אומרת, בגלל זה הוא פרסומות והופעות בטלוויזיה וכל מיני מסרים. זאת אומרת, זה לא שפעם ראשונה תגידי משהו ואשר בעם ירוץ לקנות. אז איפה בעצם נמצא פה התהליך של, של הוידאו? איפה משחק פה תפקיד הוידאו? בן אדם שהוא עכשיו בא ולצורך העניין שמע על יניב זית פעם ראשונה, אז איך התהליך הזה עובד? ככל שבן אדם מפעיל יותר חושים, ככה הסיכוי שהוא ישתכנע ממה שאני אומר או שהוא יקנה אותי הוא הרבה יותר גבוה. אז בהתחלה בן אדם קורא אותך. מה זה קורא אותך? קורא טור בעיתון שכתבת, קורא ניוזלטר, קורא בלוג, קורא ספר שכתבת או משהו או כזה. או שומע לך ממישהו אחר. בדיוק, שומע לך. אני אומר, כן, אני אומר לצורך העניין האינטראקציה האישית שלו כרגע איתי, כשהוא מתחיל לחוות את המסרים שאני אומר, אז הוא קורא עליך. אחרי זה הוא מתחיל לשמוע אותך. איך הוא שומע אותך? הוא שומע אותך בוובינר, בשיחה אינטרנטית, הוא שומע אותך בהופעה ברדיו, הוא שומע דיסק אודיו שאתה לדוגמה יצרת. אחרי זה הוא רואה אותך. איך הוא רואה אותך? עדיין לא בלייף, עדיין לא בפנים מול פנים, אבל הוא רואה אותך באמת סרטון ביוטיוב, רואה אותך בהופעה כמו שאנחנו עושים וובינר שהוא מוקלט, רואה אותך ב-DVD שפרסמת, רואה אותך בהופעה בטלוויזיה שהופעת, משהו כזה. אחרי זה הוא כבר עובר לראות אותך בצורה חיה, כלומר, לדוגמה, בהרצאה שלך, הוא בא לאיזה הרצאה רבת משתתפים, הרבה מאוד אנשים, או שהוא שכיר ואתה הגעת לחברה שלו להרצות שם, או לדבר שם, או לייעץ שם, או משהו כזה. אחרי זה הוא מגיע למצב שבו הוא כבר הולך לאיזושהי סדנה יותר אקסקלוסיבית שלך, של באמת פנים על פנים, אבל קבוצה יותר קטנה של אנשים, ובסוף הוא מגיע לרמה של ייעוץ אישי איתך, או איזו תוכנית שנתית, או כל דבר אחר. אז הוידאו פה משחק חלק מאוד חשוב בתהליך הזה, שזה מצב שבו הבן אדם רואה אותי, הוא חווה איזשהו סוג של קשר איתי, הוא הפעיל עוד חוש, כרגע חוש הראייה, כלומר הוא לא רק קרא אותי ולא רק שמע אותי, אלא גם הפעיל חוש של ראייה לראות אותי. ויש גם הרבה מסרים שנדבר עוד מעט בתת מודע שעוברים בסרטון וידאו, זאת אומרת איפה אני מצלם, ושפת הגוף שלי, שהוא לא ראה אותה קודם, כשהוא שמע אותי בוובינר, באינטרנט, שרק שמיעה, אז הוא לא רואה שפת גוף, הוא לא רואה אותי. הוא הרבה דברים שאני מעביר לו בוידאו עדיין לא חווה. אז אני בעצם מעביר אותו צעד אחד קדימה, לקראת, נקרא לזה תהליך ההיכרות איתי, או תהליך האנשה במרכאות שלי, האנשה באלף, כלומר עכשיו מכיר אותי יותר טוב. אז זה כבר צריך להבין את הקטע הזה, שלמה וידאו חשוב בעצם, למה וידאו חשוב כדי שבן אדם יפעיל עוד חוש, כדי שבן אדם יכיר אותי יותר טוב, כדי שבן אדם ירגיש שהוא מכיר אותי יותר טוב. זה כמו, אני אקביל את זה גם בטלוויזיה, שאנחנו לפעמים רואים אנשים, נגיד, את רואה סלב ברחוב, פתאום תראי איזה סלב ברחוב, אז מקראתך את הרגיש שאת ממש מכירה אותו מעולה, כי ראית אותו בטלנובלה כל יום, הוא הופיע כבר שנים, אז את כבר ראה אותו כבר שנים. הבן אדם מעולם לא ראה אותך, יכול שהוא גם יראה אחרת במציאות, אבל את תרגישי מיידית איזשהו קשר איתו, איזשהו הזדהות איתו, איזשהו רצון לדבר איתו. נכון, אנחנו נוגעים פה בעצם בעניין של שימוש בווידאו לשיווק אישי. זאת אומרת שאנחנו עומדים מול המצלמה ומדברים, או משתתפים איכשהו בתוך הסרט. נכון, נכון. אגב, זה גם שיווק אישי וזה גם מיתוג אישי, כי תחשבי, דוגמה, הפורמט שאנחנו נמצאים פה עכשיו, זה פורמט שבו נזכיר תוכניות בוקר. נכון. אני הופעתי לא מעט בתוכניות בוקר, אז יכול להגיד שזה ממש אותו דבר כמעט, שאני מדבר איתכם, אותם כללים, והשיחה, והאינטראקציה והכל. ואגב, יש תוכניות שבהן הרייטינג, שלדעתי הרייטינג פה יותר גבוה מהרייטינג שלהם. אני, דוגמה, הופעתי המון בערוץ הכנסת. ערוץ הכנסת זה ערוץ עם רייטינג מאוד מאוד זניח. למרות שעכשיו התחילו לחבר את זה בצהריים לערוץ 2 וערוץ 10, ובמקביל עושים שידורים חיים. אבל אם אתם רוצים גם להירדם בלילה פעם וזה, פשוט תפתחו ערוץ הכנסת, ערוץ 99, ואתם נרדמים תוך דקה. אבל למה בכל זאת אנשים רוצים להופיע בערוץ הכנסת? כי מי שצופה, אותם אחוז, שניים רייטינג שצופים, זה בדיוק האנשים שעוסקים בפוליטיקה, זה כל הפוליטיקאים וכל העוזרים פרלמנטריים והיועצים והכל. אז אם הקהל שלך, הקהל הלקוחות שלך הוא הפוליטיקאים, אתה רוצה להיות שם. זה המדיה הכי טובה בשבילך. אז אני אומר שקחו כזאת מדיה, אז המדיה הזאת גורמת לזה שהצופה כשהוא רואה אותנו, הוא בעצם מרגיש כאילו הוא צופה בתוכנית בוקר עכשיו בערוץ 2 או בערוץ 10. וזה מתג אותנו בצורה מאוד חזקה. מתג אתכם גם כמנחים, מראיינים, בעלי ערוץ טלוויזיה, זאת אומרת, זה מיתוג מאוד מאוד חזק. אז זה לא רק השיווק הישיר של מה שאני אגיד, אלא גם עצם הפלטפורמה שעכשיו בן אדם רואה אותי בווידאו, מבחינתו זה כאילו, עכשיו זה תוכנית טלנובלה או תוכנית בוקר, ואתם הסלב. ואז שהוא יראה אתכם, אני מדבר כרגע רק מבחינה עסקית, אנחנו מדברים פה שיחה עסקית על סרטונים עסקיים, לא סתם לצלם את הילד שצוחק ולשים את זה ובאמת יהיה לי מיליון צפיות, אבל אני לא אראה מזה כלום. אז מבחינה עסקית, כרגע, אנחנו שלושתנו ממדגים את עצמנו,
בכך שהצופים רואים אותנו, ומבחינתם זה כמו לראות עכשיו במאקו איזה שידור חוזר של תוכנית בוקר, ומזהים אותנו באותה קטגוריה של סלבים מקצועיים שמדברים עכשיו על נושאים מקצועיים. ואז שיפגוש אותנו ברחוב, אם עכשיו תצאי מהבית ופתאום השכנים יתנפלו עליך בחיבוקים ונשיקות, זה בגלל העניין הזה. יש לי וידוי. יאללה. זה לא תוכנה. לא תוכנה, כן, אוקיי. אתה ככה מדבר וזה, ואני מנסה לחשוב, אתה יודע, אני שמעתי עליך הרבה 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 לפני שפגשתי אותך פעם ראשונה. אוקיי. פגשתי אותך אצל אופר מלמד, שצילמנו את הסדנה. נכון, כן. ולפני כן שמעתי, אני בזית, ספרים, רבי מחר, זה וזה וזה, לדבר מול קהל. ובדמיון שלי היית נראה אחר לגמרי, והיית איש אחר לגמרי, וזה לא, לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, אבל כאילו ממש מהקצת ששמעתי, אולי מכל ההורה, היית נשמע לי נורא נורא בלתי נגיש, מישהו שכאילו גדול ומבוגר ועם רבי מחר וממש כאילו זה. ואז שפתאום ככה הציגו לי אותך בכנס של אופר, הייתי, זה בכלל, אתה יודע, זה אתה, איזה חמוד. אוקיי. אז סתם, באותה מידה הייתי יכולה לראות אותך בווידאו ולהרגיש ככה, אבל נראה לי זה דוגמה ממש טובה. מה שאתה אמרת עכשיו זה מצוין, בדיוק, אני אגיד לך למה זה מצוין, כי שוב, אני מדבר מבחינה עסקית. כל הרעיון הוא שלקוח אמורה להיות לו סוג של עירת כבוד כלפיך. עכשיו, עירת כבוד במובן חיובי, לא במובן של דיסטנס, כי דיסטנס זה לא טוב, כי אתה רוצה להיות נגיש לאנשים, אתה רוצה שכן יקשרו אליך, וכן ידעו את הטלפון, וכן ידעו את המייל, וכן יוכלו לפנות אליך. כי יודעת, אם לקוח יגיד, אני נורא לא רוצה לעבוד עם יניב זית, אבל אמרו לי שלא נגיש, אז בוא לא פשוט תתקשר למתחרה שלו, כאילו לא נתקשר אליו, כי הוא לא נגיש הרי, או לא נחמד, או אין סיכוי להשיג אותו, או תמיד עסוק, או תמיד עסוק. אז אני רוצה מצד אחד שכן יפנו אליי, וכן יוכלו להגיע אליי, וכן ידעו איך להגיע אליי. מצד שני, אני כן רוצה שכשהלקוח מתקשר, אז יהיה לו סוג של עירת כבוד. למה? עירת כבוד למחיר. כשאני שואל נגיד למחיר גבוה, הוא לא יגיד, נה, מה הוא פה זורק מחיר? יגיד, אוקיי, אני שווה לעבוד איתו כי זה, כן? עירת כבוד, איזה שבעיה מגיד, לדוגמה, היום קורה לי, אני מאוד נגיש במובן הזה שאני חוזר לאנשים תמיד לשיחות, לא תמיד היום, כבר יכול באותו יום, אולי יום אחרי, אבל תמיד חוזר לאנשים, והמון פעמים לקוחות שואלים אותי כל מיני שאלות בלי, ואני לא מחייב אותם, אני לא, יש עורכי דין ש, את יודעת, הם חייבים לפי שעות, אז הם סופרים לך את הזמן שיחה, הם אחרי זה בדוח חיובים, קודמים לך, דיברנו בפלאפון בנסיעה 20 דקות, אז עכשיו זה, מוסיפים את זה לחיוב, אני לוקח נגיד $200 לשעה, אז עוד שליש שעה דיברנו בטלפון באוטו. אז אני יכול לתת ללקוחות שירותים מאוד ככה על הדרך, להסתכל על איזה משהו שכתבו, משהו כזה, ונותן להם עצות. אז במובן הזה אני מאוד נגיש, יותר מהרבה קולגות שלי. אבל הרעיון הוא שאנשים מעריכים את זה. זה ברגע שיש לך את הדיסטנס הזה, כמו שאת תיארת, אז אנשים מעריכים, לא אומרים, טוב, הוא מקשה לי עכשיו, דיברתי עכשיו 20 דקות, כי אין לו מה לעשות, או כי אין לו זמן, או כי יש לו מספיק זמן, או יאללה, בסדר. בן אדם כזה אני לא רוצה לעזור לו, גם אם יש לי המון זמן, גם אם עכשיו אני בחופש, אני לא רוצה לעזור לו. אבל בן אדם, אני רוצה בן אדם שכשהוא יגיד, בונה, איזה תותח יניב, הוא לוקח המון כסף לשעה, ושילמתי לו כבר עד שעות, אבל עכשיו הייתי צריך משהו מיידי דחוף, אז הוא דיבר איתי חצי שעה ולא דיבר איתי על כסף בכלל. אוקיי? זה משהו שאני רוצה שיקרה. זאת אומרת, אם היה מעריך את הנתינה שלך, אז תן לו הרבה. אז מה שאתה אמרת זה מעולה, כי זה מה שאני רוצה להשיג. אני רוצה מצד אחד שיגידו יניב זית, יניב זית וזה, מצד שני שיפגשו אותי, יגידו איזה מגניב וזה, ואני יכול לדבר איתו בגובה העיניים, ולהתייעץ איתו והכל, ואני מרגיש בנוח. ואני חשוב לי שהלקוחות שלי ירגישו איתי בנוח, וחוץ מהערך המוסף האדיר שהם יקבלו, אני גם יהיה להם כיף. כי בסוף אנחנו כולנו באים ליהנות, ורוב הלקוחות שלי גם הם באים אליי בסוג של, לא אגיד מצוקה, אבל כאילו צריכים את העזרה. צריכים את העזרה, גם אני, כשאני צריך את העזרה, אז אני הולך בתחומים שלא יתרון היחסי שלי, אני פונה לאחרים, ואז אני קצת בלחץ או קצת רוצה את זה. אז חשוב לי שתהיה אווירה נעימה, שאנשים ירגישו לפתוח את הלב, ולהגיד בדיוק מה הם צריכים, ואיפה החולשות שלהם, ואם יש להם פחד קהל, אז איפה זה בא לידי ביטוי, ומה הם בדיוק הרגישו בהרצאה האחרונה בזה. וכל זה בעצם הם כאילו מרגישים יותר נוח כשהם מכירים אותך. בדיוק. אם זה דרך וידאו, אם זה דרך, כן, אבל כתוצאה מהמיתוג שאת דיברת עליו, אז אנשים מרגישים הרבה יותר שכיף להם, כאילו שאיזה כיף שהם עכשיו יושבים ומדברים איתי. עכשיו, זה נשמע אולי במרכאות צעד שחצני, אבל זה בדיוק המיתוג הנכון מבחינה עסקית, כי אתה רוצה שכשבאים מכיר אותך ויגיד בוא נעבור, היה מכיר לו שחצן בעולם, אבל המיתוג צריך להיות כן. אגב, אני סתם אתן דוגמה קטנה, אנחנו עכשיו בשבוע הספר, ואני אתמול חתמתי בדיוק בשבוע הספר, ואני חתמתי כמה פעמים, ואם יש אירוע שאני אומר שהוא פשוט זריקת אגו מטורפת, כאילו לבן אדם, זה שבוע הספר, אתה פשוט בא, ואני עושה גם כל מיני פעולות כאלה של להגיד לכרוז, הכרוז כל 20 דקות אני רושם לו פתק מה להגיד והוא מפמפם אותי, חבל על הזמן, וגם אני רושם לו, הסופר יניב זית נמצא כאן וחותם הספר המצליחים, דבר לפני קהל, דבר לפני לקוח, עכשיו דוכן הוצאת כתר, ואנשים כאילו באים בסוג של יראת כבוד כזאת, כי יש איזה קטע שיש דוכן, מצד אחד כזה הרבה צפיפות וכולם כזה רוצים לגעת, זה מצד שני הסופרים יושבים במתחם הסופרים ושותים בירה וזה. אפרופו איך לשכנע. בדיוק, זה גם, אנחנו נדבר עוד מעט על משהו מאוד חשוב בסרטון וידאו של המדיום המסר, שאתה, איך זה נראה ויזואלית, אבל אז כאילו אנשים באים ומבחינתם אני הסופר שנמצא מאחורי הדוכן, ואני כאילו עכשיו, ואני גם לקוחות שלי,
מביא אותם אחורה למתחם של הסופרים, אומר, בואו, כנסו מפה, יש איזה כניסה, ואז נותן להם בירה שם, ויושבים איתי שם וזה, מראה להם איך זה עובד. אז בכלל, אנשים מאוד מאוד מתלהבים מהעניין הזה. אגב, כמו שאני התלהבתי, לפני שהתחלתי לכתוב ספרים, שאני מגיל 5 בשבוע ספר, ותמיד היה נראה לי סוג של חרדת קודש כזאת, הצד השני, הסופרים הצד השני. אז זה מאוד נחמד, זה מאוד מגניב כזה. זה נכון, אני אומרת, זה מגניב אם אתה עושה את זה. אני הייתי בשבוע ספר, אמנם פה בכפר סבא, היה חוויה אחרת, אבל כן ראיתי סופרת שעמדה שם ופשוט ניגשה אחד אחד, אמרה, אני סופרת של הספר הזה, בואו תקנו, והדוכן שלה היה ריק. זה היה כאילו ממש קצת לא נעים כזה. אז יש אפשרות לעשות את זה אחרת, שלא את תגידי על עצמך, אלא הכרוז יכריז עליך. לדוגמה, זה היה נקרא social proof, הוכחה חברתית, כלומר זה לא אני בא ואומר, חבר'ה, תקנו כמו איזה בסטיונר, אלא אני כן מתנהל בכמה שיטות מכירה כמו בסטיונר, אבל זה כמו שאנשים באים ואנשים מעריכים את זה. הם לא באים ואומרים, יש לו בסטה בשוק. לדוגמה קטנה, שדיברתי עליה בזמן האחרון הרבה, זה הנושא של המישוש. כלומר, דיברנו על החושים עכשיו, כן? אז כשבאדם מתקרב לדוכן, אז אני מנחה את האיש מכירות שלי שם, שלכל סופר יש את האיש מכירות שלו שאחראי על הדוכן שלו, אז שרק בן אדם יתקרב לדוכן ככה באזור, ואני לא מדבר אם בכלל שאלה על הספר או שאלה, יתת אותו ספר ישר ביד. ואז באדם, בתהליך תת מודע, מה שהוא עובר כרגע, זה שהוא מחזיק את הספר, בתת מודע הוא הרבה יותר מחובר למוצר, כי תחשבי שיש שם עשרות אלפי ספרים ומאוד מוכנים, ובאדם פשוט עובר ומזבזה בעיניים, ברגע שהוא יחזיק ביד, הוא כבר מרגיש שזה הרבה יותר קשר, הוא לא יודע את זה, הוא מרגיש הרבה יותר קשר לספר. ואז אתה מוסיף כמה משפטי מכירה, כמו הסופר נמצא כאן לכתוב לך הקדשה או משהו כזה, או יש הנחות או יש כל מיני דברים כאלה, ובנוסף גם יש לו פתאום זמן לקרוא את הכריכה האחורית וקצת להסתכל וקצת זה. חבל שבווידאו עוד אפשר לעשות את זה. אז זהו, אז זה האמת שיש דברים שאתה כן יכול, יש טריקים שאפשר לעשות בווידאו, כדי לגרום לאנשים לחשוב שהם משתמשים בחושים שלהם כמו חוש המישוש. זאת אומרת, נגיד אם יש בסרטים לפעמים, אתה יכול לראות סרט ויש נגיד סירחון, נגיד בגופה שנרכבה, בסדר? אז אתה רואה את כולם מכסים את האף ומדברים על הריח, ומדברים על הריח, אתה כבר ממש כמעט יכול להריח את זה. נכון. ואני חושבת שאפשר גם בזה להשתמש. כאילו, אם אתה כן רוצה לנצל, אם יש לך איזה מוצר שיש לו איזה ייחודיות במגע, נגיד, אז אתה כן יכול לקחת אנשים שיגיבו לדברים האלה, ואז הם מרגישים כאילו הם... זה נכון מאוד. אז אמנם זה רק חוש הראייה, אבל זה מגלה להם את כל ה... זה מפעיל, נכון, זה כמו שאם עכשיו אני אקח, יראה לך סרטון של לוח וגיר, ואת כזה יעשה לך עם הגיר על הלוח ככה, אז ישר כולם, זה מחזיר אותך, זה מחזיר אותך לחוויות, זה כמו עם הסרחון, זה מחזיר אותך לחוויות של סרחון שרגש, אז ככה אנשים ישר יזכו בכיתה ג' עם המורה שעושה ככה עם הלוח, וישר יהיה להם צמרמורת למרות שהם רואים וידאו. כן. אני אגב אתן עוד דוגמה קטנה, אני הייתי בסדנה של אנטוני רובינס בפלורידה לפני חודשיים, ואנטוני רובינס יש לו 4 ימים סדנה מאוד מאוד אינטנסיבית, אבל הוא לא מעביר את כולה, יש איזה, הוא מעביר 2.5 יומים אישי, ועוד 1.5 יום יש סרטונים שלו, ויש איזה מאמן אחר, העוזר שלו, שהוא כאילו, הוא בעצם מנחה את היום וחצי אליו, וכל מיני אומר, here's Tony, כזה כמו here's Johnny, here's Tony, ואז רואים את הסרטון. עכשיו מה שיפה זה שהבן אדם, אנטוני רובינס מנחה את הקהל, כן? אז אנטוני רובינס מנחה את הקהל, ואז יש שלב שהוא כאילו זה סרט וידאו שצילמו הוצאה שלו נגיד לפני 5 שנים, ואז הוא המון פעמים מפעיל את הקהל ואומר, אם אתם מאמינים לי, תרימו את היד. עכשיו הוא אומר את זה להרצאה של לפני 5 שנים, ורואים קלטת, ואז הוא אומר, אם אתם מאמינים לי, תרימו את היד, ואז הקהל מרים את היד. הוא אומר, אם אתם מאמינים לי, say hi, ואז כולם כזה, hi, כאילו, משהו כזה, ואז אני אומר לאופר, בוא נה, הייתי שם עם אופר מלמד, אז הוא אומר, אתה קולט שכאילו יש פה 4,000 איש שהם רואים קלטת, והם כאילו עכשיו מרים את היד ומשתתפים לזה. למה? כי זה כמו התניה פבלובית כזאת, כי הם רגילים כבר יומיים קודם, הם מרימו את היד כל פעם שהוא אמר. אז עכשיו הם רואים קלטת שלו, אגב, זה מה שמדהים הוא, יש לו את הרקע, אותו רקע תמיד, יש לו רקע תמיד של, הוא לובש אותם חולצות, חולצה שחורה, ורקע תמיד של דקלים, כאילו זה תמיד נראה כאילו באיזה אזור טרופי, למרות שהוא סמל הבמה פשוט דקלים, אז את רואה את אותה במה, הבמה מפני 5 שנים היא אותה במה כמו שראית אתמול. אז מבחינת המדיום הוא המסר, המסר הוא שהוא באותו מקום כל הזמן, אז הוא כאילו עכשיו מולך. אז הוא אומר בקלטת say hi, ופשוט 4,000 איש hi, הוא פשוט מניע אותה לפעולה ומצאות קלטת, זה היה מדהים לראות. זה מדהים. אחרי שהוא מרגיל אותך, אבל יומיים, לראות אותו בלייב, אז... עכשיו יש עוד סיבה דרך אגב, כי זה אולם ענק של... אני רוצה, יש לנו מעט זמן להיכנס לזה, סבור. עוד סיבה אחת זה שזה 4,000 איש, אז גם ככה רוב הקהל רואה אותו בווידאו. כי מה קורה, יש אולם ענק, אז יש כזה מדרגות, גם יש את ה-VIP, שזה המשורות הראשונות, ויש את האלה העליונים. האלה העליונים, ביציעים העליונים, הם לא רואים אותו מאוד מאוד רחוק, אז מה שהם רואים בעיקר זה את המסכי וידאו ענקיים. אוקיי. אז מבחינתם גם אין שום הבדל. אז מבחינתם גם אין שום הבדל, כי הם 4 ימים אשכרה רואים וידאו, הם פשוט רואים 4 ימים וידאו, רואים אותו איזה דמות רחוקה, אבל אתה לא באמת תראה אותו, אתה מסתכל יותר על המסך כל הזמן. ואז מבחינתם אין שום הבדל בין היום שהוא נמצא על הבמה, בין היום שפשוט מרים החלטת. נכון. ודרך אגב, לדעתי, המורשת שלו, אחרי שהוא עוד 20 שנה, 30 שנה, יפסיק להרצות, פשוט יהיו אותם סדנאות, 4 ימים וידאו.
ואנשים יבואו וישלמו ויראו ויעשו היי. וישבו שם. וישבו שם ויעשו היי וישלמו ו... ויקנו כרטיס טיסה ובית מלון וכל. ויקנו כרטיס טיסה ובית מלון והכל, בדיוק. גדול. מדהים. זה חלק מהעניין של ההשפעה של וידאו על הקהל. שוט. יפה. קודם כל, יש לנו שאלות? ככה, כן. יש לנו את נאווה ששאלה על תוכנת עריכה. בקטע הזה, נאווה, האמת שאנחנו נענה לך אחרי השידור. בואי תשאלי את זה בדף פייסבוק, ואני מבטיח להתייחס עד מחר. אנחנו נתייחס, אבל זה פשוט לא לגמרי קשור. אני אשמח לענות על שאלות שרלוונטיות באמת לנושא שאנחנו מדברים עליו. כן, מבחינת סרטונים קשורים, אז יוליה שלחה וטניה שלחה, ואנחנו נסתכל עליהם עוד מעט, אולי אחרי הנושא הבא. עוד כמה טיפים, כן. כן, עוד כמה טיפים ונעלה. אז עוד מעט. תודה ששלחת. תודה יוליה, תודה טניה. שתיכם תקבלו את מה שאמרנו, ספר, נכון? כן, אחת ספר, זה שתי נשים, נכון? כן. אחת ספר ואחת כניסה לסדנה. סבבה. מצוין. אז ככה, יש לנו המדיום הוא המסר? המדיום הוא המסר, כן. המדיום הוא המסר זה טריק, זה בעצם טריק שאפשר לעשות אותו בסרטון הווידאו שהוא מאוד חשוב. מה זה המדיום הוא המסר? יש איזה משפט תקשורתי ש... שהוא כבר ארוך שנים, ואומר דבר כזה. בעיקרון, כשאני מדבר איתכם, אז יש מסר מילולי שיוצא לי מהפה, והמסר המילולי הזה נקלט בחלק המודע במוח. יש במוח חלק מודע וחלק תת מודע. עכשיו, במקביל, אני עושה המון דברים עם הגוף, אנחנו מדבר טיפה על טיפים של שפת גוף, אז אני עושה המון דברים עם הגוף, והמסרים עם הגוף נקלטים בתת מודע. עכשיו, למה חשוב אגב ששפת הגוף תתמוך במה שאני אומר? מכיוון שאם יש סתירה בין המסר המילולי והמסר הלא מילולי, כן, או במילים אחרות בין התת מודע למודע, מה שגובר זה התת מודע. כן, נניח אם אני אגיד לכם עכשיו, הדבר הזה הוא ממש ממש גרוע, ממש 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 גרוע, בסדר? אז מה קורה? אני אומר גרוע זה שלילי, אבל היד מראה חיובי, מה יותר קלטתם? את היד, זאת אומרת שפת הגוף גברה על המסר המילולי. אז חשוב שתהיה תמיכה. עכשיו אותו דבר קורה, מה שנקרא מדיום זה המסר, זה אומר שבמקביל, כשאני מצלם וידאו, אז כל החלל שבו אני נמצא, זאת אומרת, השולחן הזה, התפאורה, הקירות, התאורה, הפסלים פה, הכל משדר משהו לצופה. עכשיו, זה נקלט בתת מודע, הוא לא חווה את זה, הוא לא אומר, עכשיו אני עכשיו הופך את זה למודע, אגב, עכשיו אני אומר, בוא נה, יש פה בובות, לא יודע אם רואים אותם בשידור, או יש פה ספרים של יניב, או יש פה שולחן אדום, או יש פה זה. אז עכשיו אני הופך את זה למודע, אבל בגדול אני משדר משהו, והצופה קולט המון דברים בתת מודע. ויש המון דרכים להשפיע עליו בתת מודע. אני אתן לי כמה דוגמאות, נניח, שאני מצלם חדר הדרכה. אז בחדר הדרכה תמיד יש את כל הסלוגנים, נכון? סלוגנים, וכל חברה שנכנסים חדר הדרכה או חדר ישיבות, יש חזון החברה, נכון? ויש סמלים, ויש לוגויים. אתם נכנסים, אני עובד הרבה עם מערכת הביטחון, אז תמיד יש את תמונות של בכירי המערכת, ודגל ישראל, ואת הסמל של הנורא, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, הסמלים האלה זה בדיוק המדיום או המסר. זאת אומרת, הם נותנים לבן אדם בתת מודע, בן אדם יושב באיזה מקום, והוא כבר מרגיש איזושהי יראת כבוד, הדרת כבוד, בגלל שבתת מודע יש כל מיני את המסרים, ודגל ישראל, ותמונות, וחזון החברה, או תמיד בצבא תמיד שאתה חייל שפר הופעתך או דברים כאלה, אז הם לא אומרים, שים לב חייל, אתה רואה את השלט הזה, תקרא אותו, אלא פשוט הוא נמצא בחדר ומעבירים לו איזה הדרכה, ומקביל יש פה כל מיני שלטים של מסרים שהוא קורא. אז זה משהו שמאוד אני מאוד לא רוצה להשתמש. עכשיו, איך משתמשים? אם לדוגמה, אני כתבתי ספרים, אז אני יכול לדבר, ובזמן הזה יש לי ספרייה מאחוריי, ובספרייה רואים, נגיד פה לא כך רואים, יש את הספרים, אבל זה בתוכנית בוקר עושים את זה, שמים את זה על השולחן, שמקדימה, אבל פשוט שמים את הספרים, נגיד, אני שים אותו במקום שהם נגישים, נגיד מאחוריי בספרייה, ואז רואים ספרייה, או נגיד זכיתי בגביעים, או זכיתי בפרסים, אז אני שם ספרייה. תמיד שאגב מראיינים ספורטאים, לא יודע אם אתם ראיתם, שמראיינים בטלוויזיה ספורטאים, נגיד בערוץ הספורט, אז אם מראיינים אותו נגיד בבית וכאלה, אז תמיד הם מצטלמים על הרקע של איזה אלבום גביעים שלהם, או תמונות או משהו כזה, שמראיינים את הבן אדם, והוא מאחורי יש את הגביעים והכל. אז שוב, זה המדיום או המסר, כי אתה מדבר עם בן אדם, ואתה מאוד מחזיק ממנו, כי אתה רואה המון המון גביעים מאחורה. לצורך העניין זה יכול להיות גביעים לא שלו בכלל, או שמראיינים בעל קבוצה, אז תמיד מראים את הארון התמונות, או בחדר זה חדר מזכרות של הקבוצה. אז זה מעביר המון המון מסר, בעצם שהוא גם מסר עסקי מכירתי, כי בוא תדעו, קודם כל הבן אדם יש לו מוצרים למכור. שתיים, הוא כתב דברים, אז אני כבר מחזיק אותו ממנו יותר כאוטוריטה, כן? ושלום, זה סביבה עסקית, זה סביבה שמשדרת משהו מכובד. עכשיו, על אותו משקל, אם אני רוצה להראות שאני הכי מגניב בעולם ושאני מלך העולם וזה, אז אני יכול להצטלם בים, או אני יכול להצטלם בפארק, או אני יכול להצטלם איזה, ואז אני אומר, תראו, אני חי טוב, כאילו איזה מסרים אני מעביר, אני חי טוב, אני יכול להרשות עצמי באמצע היום להיות בפארק מגניב ירוק כזה, מצד שני אני עדיין לבוש ככה, סימן שאני כן אדם מכובד, אבל אדם מכובד שגם מאפשר לעצמו את הזמן איכות והפנאי וכל זה. אני מדבר על משהו שיותר מגניב כזה, כן? כי מסרים זה כיף על מה שאני מדבר. זה היה גם נכון בכלל לשיחות, תחשבו שעכשיו אני
נגיד יש לי שיחה קשה לעובדים שלי, בסדר? שיחה שאני רוצה לנזוף בהם. אז מה זה המדיום או המסר? אם אני אשר אקח אותם לפאב בערב חברה, ושתייה, בירות, עניינים, מוזיקה ברקע, ואז פתאום אומר, חבר'ה, תקשיבו, זה מה שהיה אתמול, לא לעניין, צריך לתפקד אחרת, צריך זה. יש פה סתירה מאוד חריפה בין המדיום לבין המסר, כי המסר הוא מסר חריף והכל, או מסר, נגיד, הדרכתי, עכשיו אני בא ללמד אותו משהו. אז עכשיו זה בעשר בלילה, פאב, מוזיקה, צחוקים, אווירה, זה לא מתאים למסר. כן? אבל מצד שאם אני רוצה שיחה עם דיסטנס, אני אקח אותם לחדר הישיבות, אפילו יציב המשרד, שאני יישב בראש שולחן, והם ישבו לידי, וכבר מראש יציב המשרד, והם הצד של השולחן. אם אני רוצה מצד שני שיחה מגניבה כזאת של שבירת דיסטנס, אני יוציא אותם לדשא, ואנחנו נשב במעגל, כי מעגל משדר את עקרון השוויון, וכו' וכו'. אז את כל הדברים האלה אני יכול לעשות גם בסדנה, בסרטונים. אם בסרטון אני רוצה לשדר שהסדנאות שלי הן, לדוגמה, חווייתיות, אז אני אראה בסרטון את הסימולציות שעושים. או אני רוצה לשדר בסדנאות שלי, שזה בעצם סדנאות שהם, שאנשים, שאני בשוויון עם האנשים, אז אני לא אראה את עצמי עומד על במה ומדבר מול אלפי אנשים או מול מאות אנשים ואני על במה גבוה וזה. אני אראה בדיוק את הקבוצות, אני אראה קבוצה במעגל שאני יושב בגובה העיניים ומדבר אתכם ורושם מה שאתם אומרים, וזה מה שאראה בסרטון. אז מה אני מעביר פה את המסר? שוב, המדימו המסר, זה שהראיתי קטע כזה מראה שאני בגובה העיניים, שהסדנאות שלי בגובה העיניים, שזה גם אתם, אם תבואו לסדנה, תוכלו להשתתף, תוכלו להביע, ויחס אישי, בדיוק. עכשיו, אני לא אומר את הדברים האלה, זה בדיוק הקטע, אני לא אומר את הדברים האלה, אני פשוט משדר אותם, ווידאו זה דרך מעולה ליצור את המדיום הזה, ליצור את המסרים בתת מודע, שאני משדר אותם, אני גורם לאנשים להרגיש בנוח. כמו שאמרנו, פה זה בעצם וובינר מוקלט. אם אני השבוע עשיתי עוד שני וובינרים אינטרנטיים, אז שם אני לא יכול להראות את זה, שם אתם רק ישמעו אותי. אז אין שפת גוף, ואין רקע, ואין מדיום, ואין סימולציות, ואין שום דבר. יש רק מה שיוצא לי מהפה. אז מאוד מאוד חשוב ליצור את סביבת הצילום שמתאימה למסרים שאני רוצה להעביר, כי זה מאוד מאוד חשוב. נכון. כמו שזה יכול לעזור, זה גם יכול לעשות ממש ממש ההפך. בדיוק. זאת אומרת, אם אתה רוצה להראות נגיד תדמית של איש מכובד ומצליח ואתה רוצה שיקנו ממך וזה, ויש לך רקע של איזה השולחן כתיבה שלך הפוך מאחורה נגיד, נכון. עם קיר לבן שנראה אפור בצילום, נכון. זה לא מעביר את ה... נכון. זה עושה ההפך, כאילו זה מאוד מבלבל וזה... אני חושב שאפילו הבלבול הוא יוצר בתת מודע מסר שהוא לא ברור. גם אם אתה מדבר ברור, מעולה. הקונטרקסט בין הרקע שלך או הצילום או לבין מה שאתה רוצה לשדר הוא מבלבל והוא יוצר לדעתי חוסר אמינות גם כן בתת מודע, כאילו זה לא משהו שהצופים יכולים לשים את האצבע על זה ולהגיד אני יכול להגיד לך, מתייחס לזה מעולה, כי תמיד אומרים לאנשים תהיו אותנטיים בווידאו, כאילו צלמו את עצמכם, צלמו בבית, צלמו פה, צלמו שם, אז הכל נכון, אבל יש עיקרון שהוא נקרא עיקרון ההשקעה. ככל שאני משקיע יותר בלקוח, הוא משקיע יותר בי. אז גם בווידאו, ככל שאני משקיע יותר בצופה, הצופה יותר משקיע בי. אז אם זה נראה, יכול אנשים מאוד רציניים, אגב, אני כבר ראיתי נפילות כאלה, שבא בן אדם, והיה חייב לצלם, לצורך העניין נגיד אילוצים, צריך חייב לצלם משהו, כי הוא צריך להכניס להשקה, משהו, צריך פה, צריך שם. והוא מצלם את עצמו כשהוא קם בבוקר מהשינה, והוא מצלם את עצמו ככה, מחזיק את המצלמה ככה, או משהו כזה, ונראים שהוא חצי עייף, שהוא המסרים לא הכי זה, וקצת עייף, וקצת גמגומים וזה, זה נראה לא טוב. אז יכול להיות שמשהו אומר, או שהוא, כמו שאתה אומרת, אם נניח, החזקתי ממנו מאוד לפני זה, או המסרים שלו מאוד מאוד חשובים, עדיין יש פה, במקרה הטוב זה בלבול, במקרה הרע, אני פשוט אומר, מה זה החוסר המקצועיות הזה, ואני פשוט לא אוהב, זה משפיע על התכנים. רגע, אני רוצה להגיד משהו חשוב בעניין הזה, שאני חושבת שהרבה אנשים פועלים ככה, אני יודעת שהרבה פעמים אני עושה את זה, שאתה יכול לעקוב אחרי מישהו ולהגיד, וואלה, סבבה, אני מחזיק ממנו, מעניין אותי התכנים שלו וזה, ויכול להיות משהו אחד קטן, כמו סיטואציה שתיארת עכשיו, שבאותו רגע אני אומרת, טוב, הוא לא רציני, ואני פשוט, זהו, כאילו הוא מחוג, זה לא שיש לך הזדמנות שנייה, כאילו זה ממש, או שאתה עושה את זה נכון ועקבי וזה, קיצור, העניין, אני ממש תומכת בעניין הזה של ההשקעה, כי אנשים מאוד מאוד ביקורתיים. נכון. הם יושבים והם מסתכלים והם בוחנים והם מסתכלים על הרקע והם מסתכלים על הבגדים והם מסתכלים על שפת גוף, גם אם הם לא מודעים לזה. ואם משהו לא נראה להם, אמרת משהו, משפט שהוא לא נראה להם, הם... ראיתי עכשיו בעיתון, שאני לא קוראת כמעט, אבל נתקעתי באיזה... איזושהי שחקנית, איזה סרט היה. מישהי שמשהו היא אמרה על הבמה שהוא מתנהג כמו... היטלר או משהו כזה, ופטרו אותה. והיא עשתה כבר שני סרטים כאילו בסדרה, והיא הייתה על סוף השלישי, ומשפט אחד כאילו, למרות שהיא הייתה כנראה מצוינת וזה. כן. ממש, מוחקים אותך. כאילו. אני רוצה רגע לסכם. לסכם את מה שאתם אומרים, חזרה לוידאו, כי דיברנו באמת על השכנוע ועל המדיום והכל, אבל אם לקחת את זה רגע ממש לרמה הפרקטית, הכי הכי פרקטית שיש. דיברנו על כמה דברים. דבר ראשון, על בחירת
סביבת, תכנון של סביבת הצילום. נכון. תכנון של סביבת הצילום. איפה אני הולך להצטלם? מה ליד איזה שולחן? השולחן הזה הוא לא במקרה אדום. אתם בטח כבר ניחשתם. זה קשור למערוך שלנו, זה קשור להמון דברים של הבייקרי האדום. תכנון של סביבת הצילום, הוא לא היה אדום אגב לפני כן. מה שאתה אומר עכשיו זה בעצם להעביר את הצופים מהלא מודע למודע, כי המסר זה נקלט להם בתת מודע. נכון. אתה מסביר להם מה הם בעצם קלטו בלי נכון. שהם יודעים. אתה הופך את זה למודע. נכון, אז אתם מכירים את המערוך שלנו שהוא אדום, אז פתאום גם השולחן יהיה אדום, ככה צבעתם אתמול בלילה. כן, קצת לפני, אבל כן, התשובה היא כן, אנחנו צבענו. לפני השידור הראשון צבענו. לפני השידור הראשון צבענו את השולחן. וואלה. כן, כן. יפה. והתמונה הזאת... קורונה השקעה, לא, זה השקעה, זה דוגמה קלאסית. נכון, והתמונה הזאת מאחורה היא לא פה במקרה, זה קשור לצבעוניות כזאת ומין איזה מגניביות שזה גם סוג של, ואוי, ממש במקרה גם הדברים פה בצד הם באותה צבעוניות דומה לתמונה. שזה גם סוג של איזשהו מוטו שאנחנו לוקחים איתנו לבייקרי את הצבעוניות של הקשת. אז אנחנו פה, אני פה מראה לכם בעצם שהתכנון של סביבת הצילום, וגם אפילו אתם יודעים מה, בואו נגדיל, הכוסות מים שפה, זה לא במקרה, זה הקז'ואל, זה הנינוחות שלנו, זה הכיף שלנו, והדפים, הם לא מפוזרים פה סתם. זה הכל חלק מכן, אתם בואו תיכנסו לסביבת העבודה שלנו. זה אגב קונוטציה גם של תוכנית בוקר, כי שם יש אותם כוסות ואותם כוסות מים. לגמרי, לחלוטין, בספל. אתה מכיר את הפורמט הזה. שגם הוא, סופרייזינגלי אדום. איזה הפתעה, ספל. אז זה באמת במקרה. לא, אבל לא לגמרי במקרה. לא במקרה. לא. anyway, לא חשוב אבל. בקיצור, אז באמת, אז אנחנו מדברים על תכנון של סביבת השידור, ממש להשקיע מחשבה איפה אתם הולכים לשדר, מה הולך להיות לפניכם, סביב איזה שולחן וכולי. תכנון של הלבוש שבו אתם מופיעים, תכנון של הרקע. מה יש מאחוריכם עוד פעם? זה יכול להיות ספרייה, אבל זה צריך להיות מסודר, זה צריך להיות עם איזשהו היגיון, וכמו שאניב אמר, בשאיפה שאפילו יבצבצו משם כמה ספרים, או שאתם כתבתם, או שהם מעידים על היכולות המקצועיות שלכם, כמה שאתם אנשים וכולי. לא דווקא ספרים, משהו שקשור למסע. לא דווקא ספרים, לא דווקא פעילה. אם אתה עושה מסאז'ים, אז... אגב, תעודות על הקיר, רופאים או אנשי מקצוע, פסיכולוגים, לא משנה מה, מקצועים, אז כל התעודות על הקיר, שאתה רוצה שאנשים נכנסים למשרד יראו את התעודות, אז בווידאו תצלם על הרקע הזה. נכון, או אווירה, כאילו בקיצור משהו שמשרת את המסר שלכם ותנו על זה את הדעת. נכון. אז תכנון של סביבת הצילום, תכנון של הרקע של הצילום, ודבר נוסף שיניב אמר שאני רוצה לתרגם אותו לרמה הכי הכי פרקטית, זה השילוב של חומרים ויזואליים נכון. בתוך הוידאו שצילמתם. כלומר, שאחרי שצילמתם את עצמכם וכו' וכו', אתם רוצים לשלב מעין הוכחות שמחזקות את הדברים שאתם אומרים. אם אתם אומרים, אני עושה סדנאות, אני מעביר קבוצות, אני קואוץ', אני משהו, עושה מסאז'. אתם ממש רוצים לשלב בפנים את הקטעי וידאו שמחזקים את הדברים שאתם אומרים, ולשים לב שהם יהיו מאוד קשורים ובשפה שבה אתם מדברים, מחזקים את מה שאתם אומרים ולא מחלישים. בקטע הזה אתם רוצים לתת את הדעת על איך הדברים האלה מצולמים, שהם נראים טוב, שמוארים טוב, שמעבירים את המסר שלכם. אם אתם אומרים אני מקצועי, אני קואוץ', אתם יכולים לבטוח בי, אתם רוצים שתהיה שם איזושהי רמה של צילום, זה לא חייב להיות שפילברג, אבל לגמרי אתם רוצים שזה יהיה קצת מואר וקצת תוכנן, ובאמת לשקול איך החומרים הוויזואליים שאתם מכניסים לתוך הוידאו שלכם תומכים במסר שלכם. זה כל הזמן צריך להיות בתודעה. ראינו המון המון סרטונים של אנשים ש... זאת אומרת, לוקחים, מכניסים המון המון דברים פנימה, המון דברים שהם ארוכים מדי, או שהם לא בדיוק, או שזה, אתם רוצים שזה יהיה קצר, אתם רוצים שזה יהיה מדויק, ואתם רוצים שכל קטע וידאו שאתם מכניסים יענה על השאלה, איך זה תומך במסר שלי. שכמובן, לזה קודם, הגדרה מאוד מאוד ברורה, מהו המסר שלכם? מה המסר שאותו אתם רוצים להעביר בסרטון? זה משהו שאני למדתי ממך, חזק מאוד להגדיר את המטרה לפני, אז אני פה... כן, מעולה זו. להגדיר את המטרה שלכם לפני, לפגישה, אתה מדבר על זה המון, לפני פגישה, להגדיר את המטרה לפני סרטון.
מה המטרה שלי בסרטון. נכון, סרטון זה כמו פגישה לצורך העניין. נכון, זה כמו פגישה. זה פגישה עם הרבה יותר אנשים. נכון. זה הרבה יותר חשוב מפגישה. זה פגישה כאילו בפורום אינסופי. לגמרי. והמון פעמים מתקשרים אליי אנשים, מה שזה בערך ברמה יומיומית, ואומרים לי, אני רוצה לעשות סרט, 3 דקות שאתה מצלם את הזה ועושה את ההוא. אני אומר לו, עצור שנייה, מה המטרה שלך בסרטון? מה אתה רוצה להשיג? זה לא יאומן. כמה אנשים לא יודעים למה אתה לא יודעים. הם רוצים סרט. אני אומר לו, אבל למה? מי הקהל שלך? מה המסר שלך? מה אתה רוצה להביא? בקיצור, לפני שהולכים לעשות וידאו, קודם כל תענו לעצמכם על השאלה. למי זה מיועד? מה אני רוצה להגיד פה? מה אני רוצה מהם סך הכל? מה אני רוצה שהם יעשו בסוף של הדבר הזה? אחר כך יהיה לכם כבר קל לתכנן את המסר שלכם מבחינת הטקסט שאתם אומרים, את הוויז'ואל שאתם משלבים, את סביבת השידור, כל שאר הדברים יזרמו. שזה יהיה לכם מעולה. קודם כל, באמת סיכום מצוין. אני רק אגיד שאני באופן אישי, מצילמתי עד היום המון סרטים, בחיים לא צילמתי עצמי לבד, ובחיים לא ערכתי לבד. אני באופן כללי מאמין באוטסורסינג, שכל אני עושה אוטסורסינג, וכל מקום שאין לי יתרון יחסי בו, אז אני מפנה לאחרים. אבל גם בווידאו תמיד אמרו לי, מה אתה שם משקיע כסף בעריכה, בצילום, לוקח לצלם מקצועי, לפעמים אפילו דברים די פשוטים, אפילו שם לצילום מדף נחיתה של דקה, שאתה בסוף בא ואומר, טוב חבר'ה, אז אני, והנה פה הסדנה שלי, מי שרוצה לראות את הסרטון, תכנסו פה או משהו כזה, אז תמיד אמרו, יצלם בבית, שים את זה, תעלה ליוטיוב, יש תוכנות עריכה נורא פשוטות, עזבו אותי, לא רוצה להתעסק עם זה, עדיף לי לשלם למישהו על שעה אחת שלו שהוא יעשה לי את זה, מאשר לעשות את זה בעצמי חצי יום. כן, ובסוף נגיד שאני אתן למישהו שעה וזה ייתן תוצאה 9.5, ציון 9.5, מ-10, אז אני אעשה את זה חצי, ובסוף יהיה 8. אז עזבו, אז אני אומר דבר כזה, עקרון ההשקעה מאוד פועל מה שאמרת, אם אני רוצה שיתייחסו לזה ברצינות, לעשות את זה בצורה רצינית ומקצועית. ואם אני לא מרגיש שמספיק טוב בצורה רצינית ומקצועית, אז נא להעביר את זה למישהו אחר. ואם אני מרגיש שנגיד סביבת העבודה שלי היא לא מספיק רצינית ומקצועית, לצלם במקום אחר. אני יכול לצורך אפילו לזכור חדר ישיבות ולצלם שם לשעה, לזכור לשעה כזה ולצלם שם, זה יותר יתאים, או לצלם בחוץ אם אני מעביר את המסר. ודבר נוסף, אני ראיתי פעם מישהו שצילם באיזה פארק ואמר, יש לי מסרים מאוד חמורים להגיד לכם, זה לא בסדר, וסוף העולם הגיע וכל מיני דברים כאלה, והוא מצלם את זה באיזה פארק. ציפורים צייצות וכאלה. שוב, אז זה דוגמה קלאסית, שלא משנה מה הוא יגיד, לא משנה מה הוא יגיד, התת מודע גובר פה, התת מודע גובר, אני רואה פארק וציפורים צייצות, לא תשכנע אותי שסוף העולם הגיע. לא תשכנע אותי, כי... תשמע, זה נושא שהוא מאוד עמוק וחשוב. אפשר לדבר על זה בלי סוף, וגם בסרטים הוליוודיים, אז תמיד יש את הסצנות נגיד של המלחמות או של הקרבות, אז תמיד יש חושך ויש גשם ויש מוזיקה, זאת אומרת, הם לא יראו פארק עם ציפורים וצייצות, ואז פתאום שני הגיבורים נלחמים והורגים אחד את השני ועושים קראטה 20 דקות. תמיד זה גשם וחושך ובלגן. כן, ואתה מרגיש את החוסר הנוחות ככה בכיסא, אתה יושב, אתה אומר איזה קרה, איזה רוחים. ותמיד זה גם בבניינים ריקים כאלו, תמיד איזה מפעל נטוש שפתאום במקרה הם הגיעו אליו, יש המון עשן של מכונות ושם הם נלחמים, כי הם לא פתאום יבואו לאגם פתאום עם מטיילים ויתחילו להילחם שם, אלא תמיד זה הסצנות האלה. אז זה גם, זה המדימו המסר, להראות לך שמשהו קורה פה. לגמרי, חברים, תראו, יש לנו דמון המון. יש לנו ככה, יש לנו שאלה של חגית סימן טוב, שואלת, איך המסרים של ינים מסתדרים עם מכתב המכירה שעליו מדבר ועושה גם אמיר ארדוף? אוקיי. אני לא בטוח שהבנתי את השאלה, חגית, אבל אני חושב, אם אני מבין נכון, אז בואו נדבר רגע על נושא של וידאו במכתב מכירה. וידאו כמכתב מכירה או וידאו במכתב מכירה. אז וידאו במכתב מכירה, זה אמצעי מאוד מאוד חזק. אנחנו רואים את זה היום, וגם הרלן קירשטיין, שהיינו בהרצאה שלו, מדבר על זה המון, על וידאו כמכתב מכירה. הוא מספר ממש איך חברות מכפילות את ההכנסות שלהן על ידי העברה של מכתבי מכירה לוידאו. וידאו במכתב מכירה, או וידאו כמכתב מכירה, הוא אמצעי מאוד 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 חזק. כשמישהו נכנס למכתב מכירה, בכלל, לוידאו יש תכונה שאני לא בטוח שכולם חושבים עליהם, יודעים אותה, כולכם יודעים אותה, אבל לא, בוא, אני רוצה לחדד. וידאו הוא קופסה. וידאו הוא קופסה שחורה עם מתנה, עם סרט שארוזה, וכשאתה מסתכל עליה, אתה לא יודע מה יש בפנים. וכל עוד אתה לא לוחץ על הפליי, אתה ממשיך לשאול את עצמך מה זה. וזה תכונה שהיא מאוד מאוד שונה מטקסט שנמצא על הדף. הטקסט שנמצא על הדף הוא גלוי. אנשים עושים סקרול דאון, תתתתת, מסתכלים, תתת, כותרות, מבינים, יופי, הבנו. הוידאו הוא גורם שמסקרן לפתוח את החבילה הזאת, לראות מה יש בפנים. ואז כשעושים פליי, תמיד אתה תיקח את כמה שניות, את איזשהו זמן, לקלוט את הסיפור הזה, ומשם בעצם מה שנשאר לנו לעשות זה את העיקרון שאמיר ארדוף מדבר עליו הרבה, שזה המגלשה החלקלקה של
שמתחיל מ הכותרת של הוידאו שאומרת למה אני חייב ללחוץ עכשיו על הכפתור פליי הזה ולנגן אותו, ממשיך במשפט הראשון שמשאיר אותי, שהוא כמובן תועלת, הוא יוצר סקרנות גדולה מאוד לגבי מה יצא לי לראות את הוידאו הזה. דיברנו על זה הרבה, על מבנה של וידאו וכולי, לא ניכנס עכשיו בדיוק, אבל זה בגדול. וממשיך בפסקה ראשונה שגורמת לי בעצם להבין מה אני הולך לקבל מהוידאו הזה ועם מה אני הולך לצאת בסופו. משם כבר הצופה יראה את רוב הוידאו קרוב לוודאי, ווידאו כמכתב מכירה יש לו עוצמה פשוט מטורפת בבית של עדויות מצולמות שאפשר לצלם אנשים, בבית של לראות בצורה ויזואלית, אפשר לראות וידאו כמכתב מכירה, סרט שעשינו ליעל גלאזר מאופלה. כן, גם איילת רוזנפלד. איילת רוזנפלד זה לא פורסם לדעתי. פורסם, איילת רוזנפלד, פורסם, מכתב מכירה. אוקיי. בקיצור, יש, זה דווקא טרנד שהולך ונכנס עכשיו הרבה יותר לתודעה, וזה לקחת באמת השימוש של וידאו כמכתב מכירה. אני אישית הייתי ממליצה לעשות גם את זה וגם את זה, כי יש אנשים שיותר מתחברים לוידאו, ויש גם אנשים שעדיין הטקסט עושה להם את זה ואין להם סבלנות לוידאו, אז אני הייתי שמה גם את הוידאו וגם כותבת את הכל למי שרוצה לעשות סקרול דאון ולראות הכל כתוב, או אם הם פספסו בוידאו ועוד דברים כאלה. אבל בהחלט זה נותן הרבה מאוד ערך מוסף, ונראה לי שנעבור הלאה. נכון, נעבור הלאה, משפט אחד. כששמים גם וידאו וגם טקסט, תמיד הוידאו חייב להיות בחלק הגלוי של המסך. נכון. מיד כשנפתח הדף, אתם רוצים שהוידאו יהיה שם. לעשות וידאו ולקבור אותו למטה בסקרול דאון זה פשוט בזבוז. אז זה בהיבט הזה. זה בכל מקרה, לא רק במכתב מכירה, אלא בכל מקום, באתר, ב... אני אחבר רק מה שאתה אמרת, קודם כל לצלק את זה מאוד מאוד יפה. מה שאמרתי, דיברתי בהתחלה על תהליך מכירה, זה חלק מהעניין של מכתב מכירה. אמרתי, ברגע שבן אדם את אותו טקסט יקרא או יראה, היראה הרבה יותר אפקטיבי, כי ביראה הוא מפעיל עוד חוש, אז כבר הוא יתחבר לך הרבה יותר. לכן היום המכתבי מכירה בוידאו זה בעצם לקחת מכתב מכירה, את הטקסט עצמו, פשוט להגיד אותו, אבל אז יש לך את היתרונות של הוידאו, שזה עוד חוש שהבן אדם מפעיל, והאנשה שלך, והסלביות, וזה שאתה יותר נגיש, אתה, אגב, זה כמו שדיברנו, זה הרבה יותר חשוב להתכונן לוידאו מפגישה, כי בפגישה אחד על אחד אני נפגש רק עם בן אדם אחד. כן? אם אני אצליח, אני אצליח עם בן אדם אחד, אם אני אקשל, אני אפשל עם אותו בן אדם. בוידאו אני בעצם נחשף למאות אלפי ועשרות אלפי אנשים בו זמנית, אני בעצם נפגש כרגע עם עשרות אלפי אנשים. יותר מזה, אנשים בטוחים שמכירים אותי ויודעים עליי והכל, הם לא מכירים אותי ואני בטח לא מכיר אותם, לכן חשוב מאוד להתכונן לוידאו הזה, כי סרטון אחד שבו אני ככה אציין את עצמי ככה, כשאני קם בבוקר והמסרים יהיו סותרים והכל, הוא פשוט יעשה לי, אני בפגישה אחת יעשה תועלת עם בן אדם אחד, אבל אני אפספס הרבה מאוד אנשים. וציינת את ארלן קירשטיין, אז הוא סיפר שם בסדנה, הוא הראה לנו סרטון בעצם שהוא רוצה הרי להראות מה הקטע, הוא רוצה להראות שאתה יכול לעבוד מעט מאוד שעות בשבוע ולהיות מיליונר, בסדר? אז איפה הוא מציין את הסרטונים שלו? בים? עכשיו, מה זה בים? לא סתם בים באיזה חוף, אני לא יודע מה, חוף דדו עם הביוב נשפך לחוף, אלא הוא מצלם באיזה חוף סטייל הוואי, עם דקלים, הוא מחזיק ביד... עם חולצת הוואי, הוא מחזיק ביד איזה כוס שייק הזה, שהוא אמר בעצמו שהוא לא טעם אותו, הוא סתם מחזיק את השייק של הצילומים ככה. עכשיו, זה המדיום, זה המסר, והוא אמר אפילו עם החולצה, הוא אמר, בכלל לא עניין אותי, זה עוד דבר שחשוב למסרים, את המסרים שאתה מעביר במכתב מכירה, זה בהתאם למה שהלקוח רוצה לשמוע, לא בהתאם למה שאתה רוצה להשמיע. כי אתה דיבר על תועלות, אז אתה צריך לדבר על התועלת של הלקוח. אז הוא בא ואומר, אני לבש נגיד חולצה של הוואי, אני שונא את החולצה הזאת, בחיים לא לבשתי אותה, בחיים אני מלבש אותה, אחרי הסרטון אני קניתי אותה במיוחד הסרטון, ואחרי הסרטון שמתי אותה בארון. אבל אנשים, למה קניתי אותה? כי אנשים מתחברים לחולצה, ואנשים זוכרים את החולצה, ואנשים אוהבים את החולצה, ועד היום לקוחות באים ואומרים לי, איפה קניתי את החולצה? אני גם רוצה. עכשיו אומר, החולצה מבחינתי שם קניתי אותה בשביל הסרטון, של האפקטיביות שלו, כי אני יודע שאנשים מתחברים לאווירה של הוואי, בסדר, או משהו כזה. אז זה דוגמה קלאסית, זה שאתה לובש משהו לא... לובש משהו שאתה היית לובש בבית לבד, לובש משהו שאתה יודע שיעבוד, או מחזיק את הכוס הזאת, את השק הזה, שאתה בכלל לא תואם אותו, אבל אתה יודע שאנשים מתחברים לעניין הזה. עכשיו, אם היית רואה את אלן קישטר, אומרת, אותם מסרים, רק יושב על שולחן משרדי, בחדר ישיבות, ואומר לך, אני מיליונר מלעבוד 4 שעות בשבוע. במקרה הזה 4 שעות שלי, זה בדיוק אני אחת מ4 שעות, אני פה במשרד. אז שוב, מה המסר שהוא מעביר? שהוא יושב במשרד ועובד. עכשיו, מה הוא רוצה לשדר הפוך? יש אנשים, כי אנשים גם הם יושבים במשרד ועובדים, נכון שמרוויחים מעיט ממנו, אבל זה לא משנה. הם אומרים, אני לא רוצה, לא מתחבר לאדם הזה שיושב במשרד ומדבר. אני מתחבר להוא על החוף שמחזיק את השייק, ככה אני רוצה להיות. אז ככה הוא באמת יכול להעביר את המסר של חבר'ה, תעשו מה שאני אומר באינטרנט וזה מכונה הדפסת כסף, ואז תהיו קודם בחוף. בוא נדבר רגע על זה, על שפת גוף. שפת גוף. בסדר, אנחנו נגיע, עוד מעט נגיע לסרטונים. כן. אני אדבר על שפת גוף ואז אני אראה את הסרטונים, אני אוכל גם לתת את שפת גוף של החבר'ה. סליחה, כן.
אז אתם תמשיכו, אני פה אפתח את הקישורים בינתיים, אתם דברו על מה שאתם רוצים. תמשיכו, אני פה הולך רגע החוצה לאכול פלאפל, אני כבר חוזר. אתם דברו רגע על מה שאתם רוצים רגע. בסדר. אז שפת גוף, תראי, שפת גוף, קודם כל דיברתי, שפת גוף, מה היתרון שלה? זה מסרים כאילו בתת מודע, אני לא אומר מה אני עושה, אני פשוט עושה את זה וזה קורה. אז נניח, אם אני רוצה לשדר, זאת אומרת, כל יש שני עקרונות מרכזיים לשפת גוף. עיקרון ראשון, שום דבר קיצוני לא טוב. עיקרון שני זה לשנות תנוחות מדי פעם. מה הכוונה? נניח ניקח את השימוש בידיים, בסדר? אם אני עכשיו יישב ככה, נניח כרגע בישיבה, אני עכשיו יישב ככה, או ידיים בכיסים, או פשוט לא רואים לי את הידיים. אז מה קורה? אני כרגע איבדתי חלק מאוד משמעותי מהצורה שבה אני יכול להעביר את המסרים, כי כל היתרון של וידאו זה שאני יכול להעביר מסרים בתת מודע, בסדר? מצד שני זה קיצוני אחד, שלא ישמש בידיים בכלל. קיצוני שני זה, אני אדבר עכשיו ככה, בסדר? יש פה מצלמה, בכלל גם אני אסיר את עצמי חלק מהזמן וחלק מהפנים, אבל סתם אני איתי לדבר עכשיו ככה, אז הצופה מסתכל ואומר, בוא נה, מה זה התנות המוזמות האלה? ואז הוא לא מקשיב למה שאני אומר, אלא הוא מסתכל על הידיים. זאת אומרת, העיקרון בשפת גוף הוא שאם אתה עושה משהו קיצוני לכאן או לכאן, אתה מסיט את תשומת הלב ממה שאתה אומר, שזה מה שחשוב בעצם התוכן, למה שאתה עושה, לשפת הגוף. הרבה אנשים שואלים אותי כשהם באים להצטלם, רגע, אז עם ידיים או בלי ידיים? אז יפה, אז אמרנו מה לא עושים, אבל עכשיו מה כן עושים? מה שכן עושים זה משתמשים בידיים בהחלט, אבל בצורה מאוזנת, כלומר בצורה סבירה, מרחק סביר מהגוף. לא לשים את הידיים ככה שלא יראו אותה, מצד שני גם לא לנפנף ככה בידיים משהו כזה. מה זה מרחק סביר מהגוף? זה משהו באזור הזה. כשעדיין מרחק סביר מהגוף, אני יכול לתמוך במסר בצורה מאוד טובה. נניח אני עכשיו אומר לך משהו תקיף. כן, חשוב מאוד לשים לב בווידאו שהמסך יהיה ירוק, סתם זרקתי, כן? או אני עכשיו רוצה להגיד לך שלושה עקרונות, 1, 2, 3, העיקרון השלישי אומר ככה, אני אגיד, אני רוצה להגיד, אני ואתם, כולנו יכולים לעשות את זה. שזה טוב. כן, זה מצוין, כן. אני פונה ללב שלכם, כן, לב בצד שמאל דרך, מישהו פעם אני פונה ללב שלכם בצד ימין, כן? אז אני פונה ללב שלכם בצד שמאל. אז כל מיני דברים כאלה, זה דברים שמעולים, נגיד, או שאני אפילו שם, אני לא צריך להגיד את זה. שלושה דברים חשובים להגיד. כן, בדיוק שלושה דברים. יש איזה סרטון של ביבי שאני אומר איתנו בהרצאות, שהוא התבלבל בספירה, שהוא אומר, יש לי פה 4 דברים להגיד לכם, ו5 דברים, וזה, עכשיו... אז עכשיו, זה תמיד אנשים נקראים לצחוק, גם הוא בן אדם, הוא עושה טעות, אבל העניין הוא שכמו שאמרתי לכם, אם אני אגיד עכשיו חבר'ה, זה גרוע מאוד מה שאתם אומרים, זה ממש ממש גרוע, כן? אז אני כרגע שוב סותר את המסר, או כן, הוא אחלה בן אדם, אחלה בן אדם, כן? אז שוב, מה שאתם תקלטו זה את המסרים של התת מודע, לכן מאוד חשוב ששפת הגוף תהיה תואמת למסר, אז להשתמש בידיים מרחק סביר. דבר נוסף זה עיניים. אם אתם מצלמים וידאו בעצמכם, כלומר מישהו מצלם אתכם ואתם מדברים, מסתכל למצלמה בעיניים. כשבן אדם לא מסתכל בעיניים, זה אגב נכון כמובן. מה זה בעיניים? לא מסתכל לתוך העדשה. לתוך העדשה במקרה. למקרה של וידאו זה לתוך העדשה, כי הוא שוב מסתכל לעיניים של הלקוחות שלו. אבל אז אם בן אדם לא מסתכל בעיניים, זה משדר דברים מאוד מאוד לא טובים, זה משדר 3 דברים מרכזיים. 1, זלזול. 2, חוסר ביטחון. 3, חוסר אמינות. זה 3 דברים מאוד מאוד לא טובים. תחשבו שעכשיו אני אגיד, המצלמה פה מולי. כן, אפשר לעשות, יש לי פה ערכה שהיא ממש כדאי לכל אחד מכם לקנות אותה וזה, כן, אז אני אומר דברים מעולים, רק לא מסתכל, זה סימן שאני משהו לא בסדר או אני לא אמין או משהו כזה. אז נסתכל בעיניים. אם אני מצלם עם כמה אנשים כמו המקרה הזה, ואגב אנחנו עכשיו ממש מדמים כמו תוכנית טלוויזיה, תוכנית בוקר, משהו כזה, אז נסתכל על המראיינים. נסתכל על המראיינים, הדבר הראשון שאומרים תמיד שקורה לטלוויזיה, דבר ראשון, אליי זו המצלמה, הטעות הראשונה שעושה כל בנאדם שהוא פעם ראשונה בטלוויזיה, שלא אמרו לו את זה, הוא מסתכל למצלמה, נגיד אומר, אז אני רוצה, נגיד את שואלת אותי עכשיו שאלה, וזה בעצם, רעיון טלוויזיוני כמו הרעיון הזה, הוא בעצם שיחה, שיחה שלי איתכם. אנחנו מצלמים את השיחה, זה גם מה שנראה אותנטי. אז יש מקרים שעכשיו נגיד שאלי אותי משהו ונגיד, אוקיי, אז התשובה, אני מסתכל עלינו, אין אפילו לא זה, אז התשובה היא ככה וככה וככה, ואז ישר רק יסמנו לי כזה, יסמנו לי ככה, אני כזה, אוקיי, כן, סליחה, אני זה. אז זה צריך להיות הראות אותנטי, זה חלק מהעניין. זה חלק מהעניין של שיחה ביני לביניכם. נכון, אני רוצה להעיר בקשר לזה, יצא לי ככה לראות באמת לא מזמן, דוגמאות למישהו שנגיד, הכרתי מישהו מעניין, אני רוצה ככה, אתה יודע, לקחת אותו, לראיין אותו לרגע, אפילו עם הטלפון או משהו. והרבה פעמים שבאים לראיין מישהו, אז, והמצלמה מציימת את שני אנשים, אז המראיין מסתכל למצלמה ומחייך. כן. בזמן שהוא מדבר איתו. נכון, נכון. כאילו, אתה בא לראיין מישהו. והוא עונה לך, ואתה מסתכל למצלמה. כן, ככה. כן, זה על הפנים. וזה ממש גרוע. גרוע. כאילו, אם אתם מראיינים מישהו,
תתמקדו בבן אדם עצמו, כי זה מה שמעניין את האנשים מהאינטראקציה, בסדר? ולא ה... וכך, מראיינים טובים, זה מראיינים, שהם יכולים לדבר באותה שעה על 3-4-5 נושאים לא קשורים לכלום, שף וסטנדאפיסט ומגדל טוקים וזה, והם כולו כזה, כן, והם איתו, והם גם נותנים לו את היחס האישי הזה, יכול לדבר יותר באינטראקציה, אבל גם מה הצופר, הוא הצופר ראש, באמת זה מעניין, כי יש את ההתלהבות של המראיין. אגב, עוד עיקרון מאוד חשוב בווידאו, זה ההתלהבות. זה ההתלהבות, דיברנו בהתחלה מה עושים, מה לא עושים, אז מה שחייבים לעשות בווידאו זה התלהבות, כי פה שוב, אני רוצה להראה להעלות את הקהל המדרגה, אני רוצה שבמצב שבו הם רק קראו את החומר שלי, הרי שקוראים את החומר זה לא התלהבות, אני כתבתי את החומר ב-2 בלילה, שחררתי מכתב מחירה, קראו אותו. אבל בווידאו, אם אני עושה את המכתב מחירה, אני צריך לראות עם אש בעיניים, כי איך שיש כלל מאוד, מאוד חשוב בשכנוע, ובדיבור בפני קהל, שזה איך שהדובר מתנהג, ככה הקהל מתנהג. יש השפעה ממש ממגנטת שבין דובר לקהל, זה נכון גם בהרצאה וזה נכון גם בווידאו, ואם אני אעייף, הקהל יעייף. קהל זה יכול להיות גם מי שרואה אותי בווידאו. חוץ מאם אתה גידי גור. מה? גידי גור זה, או יש, תמיד יש את הדוגמאות של היוצא מהכלל שלא מעיד על הכלל. דרך אגב, יש הרבה אנשים, אני כבר אומר לגבי גידי גור, שיש מערכת מאוד משומנת סביבו, הוא יעני הסטלן שכל היום יושב בבית ולא משווק ולא עושה כלום, ופשוט הצעות זורמות אליו, ופעם הוא בא להופעה, זה לא נכון. יש מערכת מאוד מאוד משומנת. התדמית שלו היא כזאת, של מישהו שהוא מגניב כזה, כמו כל אחד מאיתנו, והוא לא משווק, והוא לא יודע, והוא איכשהו קיבל הופעה עם יהודית רביץ של 5,000 איש בקיסריה, או באפי רעננה. איכשהו פשוט הגיע וניגן והלך. זה לא נכון, זה לא עובד ככה. הוא מתראיין הרבה מאוד לצורך הופעה כזאת, יש הרבה יחס לציבור, ויש הרבה מערך שיווקי והפך הפצה. כולם משווקים. אני עובד עם אנשים ברמות הכי גבוהות. גם פוליטיקאים וגם מנהלים וגם אומנים וכאלה, וכאילו כולם משווקים מאוד, גם חלקם מתראיינים בטלוויזיה או ברדיו, אומרים אני לא משווק ואני לא זה, כולם עובדים מאוד קשה על שיווק, ובאמת הם משקיעים הרבה מאוד בעניין הזה. אז רגע, אז... יש לי שאלה בעניין, בנושא הזה שדיברת לפני שהסעתי אותך לגידי גור. כן. דיברנו על אנרגיה, כן. כן, יוצא לי נגיד, גם כן, נצלם פה אנשים ש... הם לא אנשים, אתה יודע, ככה באים בהתלהבות וזה מטבעם. זה משהו שהם נורא קשה להם, נגיד, להוציא החוצה, שהם יותר מאופקים ויותר... ואיך הוא... זאת אומרת, איזה, נגיד, יש לך, אם יש לך איזשהו טיפ או איזשהו משהו לתת להם, לעזור להם להוציא מעצמם את ה... או שאנשים שבכלל הקונספט כאילו מלחיץ אותם, מה אני ולהתלהב, כאילו... כן, אז אני אגיד ככה, קודם כל... אנרגיה והתלהבות זה משהו שהוא נרכש. זאת אומרת, זה לא נולדים, זה לא נולדים עם זה, זה לא יש לך או אין לך, אלא נרכש. כל אחד יכול להתלהב ממשהו. אז הטיפים שאני יכול לתת למי שפחות מתלהב זה, א', נא להתלהב בבקשה, כי תחשבי את השבא מראיינת אותו ואומרת, ואם תנו יניב זייד, יניב זייד הוא סופר אשר הרבה מכיר, רק אתמול הוא חתם בשבוע ספר מול אלפי אנשים, נכון יניב? כן. לקחתי את כל המסר שלך, הרמת הערך, כמו המשל של הפרה והדלי שמילאו תגיע עד הסוף, נתנו בסוף ביתה כל נשפח. אז כאילו, יניב זה איתנו ויש לו את הספרים, אני מה זה מתלהב ממנו, וכל כך תענוג שהוא הגיע הנה. כן, אני שמח להיות כאן. אלמנט החמישי. כן, משהו כזה, כן? בדיוק, אלמנט החמישי. רובי רוד. יס. כן, בדיוק. אז זה ממש ככה. אז חשוב שתהיה התלהבות וזה משהו נרכש. עכשיו, כמה טיפים. אחד, לדבר רק על דברים שיש לכם תשוקה לגביהם. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו אוהב לדבר על דברים מסוימים. כאילו, גם יש את ה... אומנים או סופרים או חבר'ה, אני חושב על יותר אנשי רוח שהם כאילו לא אוהבים לשווק ולהתלהב והם כתבו יצירה ואני רואה את זה עכשיו אפילו שבוע ספר, כאילו רק תן להם לכתוב בעולם משלהם ועכשיו מגיע שבוע ספר ואני שואל, קרא לי את הספר שלך, זה ממש שינה לי את החיים. אני שמח. אז למי נכתוב את ההקדשה? ככה, משהו כזה. לקח, בא בן אדם, יותר שונא את הסופר, שונא את הספר, שורף אותו בל"ג בעומר. כאילו, אני רוצה שתהיה איזשהו, שוב, הספר מדהים, קרא את שני דחיים, אז כן, באמת, איזה יופי, מה, תתעניינו, תגלו. אז דברו על דברים שיש לכם תשוקה עליהם. כאילו, אם אתה מדבר על משהו שאתה לא אוהב, אז בטבע הדברים, אפילו אם אתה לא תרגיש, כתוב לך על המצח, אני כרגע פחות מתלהב, או אני כרגע פחות מתחבר לנושא. אז דברו רק על נושאים שיש לכם תשוקה לגביהם. דבר שני, תתרגלו את העניין, תתרגלו את ההתלהבות מול ראי, מול בן או בת הזוג, מול קולגות, אבל מאוד חשוב להתלהב. דבר שלישי, זה להיות מודע למחיר שמשלמים ולא מתלהבים. כי אנשים אוהבים לראות תשוקה בעיניים. ואני חושב שאם תיקחו את האנשים הכי גדולים בעולם בכל תחום, שזה סטנדאפיסטים ואומנים ומרצים ופוליטיקאים ואנשים, ובתחום הוידאו אתה פשוט רואה אותם בוידאו, האנשים האלה שמים את עצמם בפרונט מול קהל, מה שמשותף לכולם, זה שמים את עצמם בפרונט מול קהל, ואנשים האלה מתלהבים, הם מעבירים 15 מתלהבים, בין אם זה נאום פוליטי לבחירות ובין אם זה מוטיביישן ספיקר כמו אנטוני רובינס כזה, או בין אם זה הרצאה על איזשהו נושא, זה יכול להיות נושא אפילו על בריאות או על מיסים או על מניות או לא משנה, משהו שאנשים שהוא לכאורה נושא יותר משעמם, אבל הנבנה מתלהב ושאר הקהל נדבק בהתלהבות. ואני יכול לקחת גם מסרטוני וידאו, אני רואה את זה כל הזמן,
את הנושא הכי מעניין בעולם ולהרוג אותו. להרוג אותו, פשוט להגיד אותו בצורה משעממת והסרטון הוא על הפנים, ואני יכול לקחת את הנושא הכי, הכי פחות מעניין, ותוך שנייה להפוך את זה לנושא הכי רלוונטי מבחינתכם, להגיד מיסים, למה כדאי לכם להתמקצע במיסים? בסוף תגידו, מה מיסים? אני איש וידאו. פתאום אומר לכם, אתם לא מבינים כמה אתם שלנו היום, תחשבו שהגן של הילדה יעלה לכם יותר, תוך שנייה, כן, מה? אני רוצה ללמוד את הנושא הזה, אני רוצה לתורי חשבון ויועץ מס ביחד. כי השאלה זה רק איך אני מדבר על זה. התשוקה בעיניי, לראות את התשוקה ואת ההתלהבות. יכול להיות שמה שיכול לעזור לזה, למצוא את התשוקה כדי לעשות את זה לאנשים שקשה להם, זה למצוא את הערך אולי, שאתה, כאילו, אתה עושה וידאו, תנסה למצוא את הסיבה של למה אתה רוצה שאנשים יראו את זה, ולנסות להתחבר אליה. נכון. גם אם זה בעניין המיסים, אני הולך לחסוך לכם הרבה מאוד כסף. ואם אני אחסוך לכם הרבה מאוד כסף, אתם תרצו לבוא. סתם, למצוא את הסיבה העיקרית שאתה רוצה לעשות את הוידאו הזה, לעשות באמת העבודה של ההתחברות, כאילו של הערך שאתה רוצה לתת לאנשים. עכשיו, אולי הרבה אנשים יש להם את המחסום של, רגע, אבל אני הולך למכור להם. כאילו, יש להם את המחסום הזה של, אני לא רוצה לשוות, אני שנתיבנתי, כן, כמו שדיברנו קודם. אז גם בנושא שיווק, אני ממליצה כאילו להתחבר לערך שאתם נותנים. אתם, זה שאתם מוכרים, זה לא רק שאתם רוצים את הכסף של האנשים, אתם רוצים לתת להם משהו, לתת להם איזשהו משהו משלכם, וזה יכול להביא הרבה מאוד. נכון. זה טיפ מעולה, ואני אגב אחבר את זה לעוד טיפ מאוד חשוב שנקרא הסיפור הפנימי. הסיפור הפנימי, יש, כשמדברים מול קהל, או מדברים מול מצלמה, יש סיפור פנימי שרץ בראש. עכשיו הוא רץ תמיד, זה בתת מודע. לדוגמה, סיפור פנימי עכשיו יכול להיות. איזה מגניב, אני עכשיו מדבר איתכם, ויש עכשיו איזה 50 משתפים בנו, ומרשים כל מילה, ואני יכול לדבר שטויות, וירשמו הכל, וזה, כן, זה דומה סיפור פנימי. סיפור פנימי יכול להיות, הילד אכל או לא אכל, יש עכשיו מבחן שהוא עושה בבית ספר, הוא מצליח או לא מצליח, איך הולך לו, כן? סיפור פנימי יכול להיות, הידקתי את הבוילר או לא, אילו מהם שאני אגיע הביתה, כן, כאילו, קיביתי את הגז או לא, כן, הידקתי גפור אחרי שקיביתי את הגז, לא משנה, אבל הנקודה היא שרצים לך דברים בראש, מטבע הדברים, כאילו אפילו שאני מדבר ואתם מראיינים, אז יכול להיות שאתם רוצים בוחרים דברים. ואיך אני נראה, אני חושב שאחד הסיפורים החזקים בווידאו, ובטח גם בחיי, זה איך אני נראה. איך אני נראה, נכון. אז אני עכשיו בדיוק, או נגיד עכשיו, אני בא ואומר משהו וכאילו גמגמתי, אז רגע, אוי, הקהל שם לב או לא שם לב, שמו לב, לא שם לב, כל מיני דברים כאלה שאני פשוט מריץ בראש. עכשיו, מה הקטע? הקטע הוא כזה, אם אני לא מתלהב, אנחנו מדברים פה על אנרגיה, אני יכול לספר לעצמי סיפור פנימי שונה. לדוגמה, אני עכשיו באתי הנה ועכשיו 9 בבוקר, ולצורך העניין, קמתי יום, אמיתי, קמתי יום 6 בבוקר, והיה לי המון דברים להתארגן והמון מיילים וכאלה, ואז אני רצה עומד בפקקים ומגיע הנה, אז אני יכול לספר סיפור פנימי של יאללה, בוא נגמור עם זה כבר, איך אין לי כוח, אני משש בבוקר עייף, ונו, כבר התחייבתי לפני חודשיים, ונרשם ביום, זה לא ככה, כן, אני סתם סיפור לכם, סיפור פנימי לא מקדם, כן? סיפור פנימי לא מקדם, של כאילו, וזה פשוט התחייבות, שהתחייבתי לפני חודשיים ולא נעים לי, אז יאללה, בוא נגמור עם זה כבר, כן? לא משנה מה אני עושה, זה יכול להיות פגישה, מסע ומתן, דיון, הופעה בטלוויזיה, לא משנה מה, ואני יכול מצד שני להגיד, יאללה, מגניב, כאילו לספר לעצמי עכשיו סיפור שלמרות שאני עייף, ולמרות שמעתי פקקים, ולמרות שאני עצבני, ולמרות שהכל, סיפור פנימי מגניב של יאללה, בוא נא, כבוד שהגעת ויובל ועדי הזמינו אותך, ויש פה הרבה אנשים שיראו אותך, וזה דרך מעולה לשווק את עצמך, והוספת עוד מייל של רשימת תפוצה, ותתן פה ערך, ותשנה חיים של אנשים, ואחרי זה אנשים ירשמו פה לסדנה, ולספר סיפור מקדם, ואז הסיפור המקדם, הפנימי, גורם להיות הרבה יותר אנרגטי. אתה מחמם את עצמך, לקיצור. בדיוק, מחמם את עצמי, זה ממש ככה. ואני יכול להגיד לכם, אני מרצה המון בסדנאות בערב, וכשאתה בא בסוף היום בערב, אנשים גם, אתה בסוף היום ואנשים בסוף היום, כן? אז בעולם אוטופי, שאני עושה את זה מדי פעם, אתה הולך לישון לצהריים, ואז אתה קם כולך רענן, מתקלח, מתלבש והכל, ואז הולך לפגוש את האנשים, כי באמת העבודה שלך היא בערב ובלילה, אתה צריך להיות במיטבך. בעולם לא אוטופי, אתה כל היום היית בעוד 2 הרצאות ועוד 2 פגישות, וקמת בשש בבוקר, והיית עם הילד והכל, ואז אתה ב-7-8-9 מגיע לפגוש 100 איש, שבאו במיוחד בשבילך, ולרובם אירוע השיא של היום זה הפגישה איתך. מבחינתך אירוע השיא של היום זה היו הרבה אירועים, כאילו, גם היו עוד כמה אירועים. אבל מבחינתם, אני כבר מדבר שהם גם קנו כרטיס, ובאו וזה. אז הסיפור הפנימי שלך יכול להיות, טוב, יאללה, בוא נגמור עם זה, כבר יאללה, הרצאה אחרונה, וסיפור פנימי יכול להיות, לדוגמה, איזה מגניב בא הרבה קהל וזה. סיפור פנימי, דוגמה, יכול להיות, יאללה, עוד הרצאה אחת, ועוד שעתיים, אני יושב ועורך חדשות הספורט, אחרי שעשיתי 3 הרצאות היום, ואני מאז מבסוט מעצמי. זה גם סיפור מקדם. סיפור מקדם, שאני אומר, הרצאה אחרונה, יאללה, תן בראש, תן עם זה, ומגניב. אז הסיפור הפנימי הזה מאוד מאוד חשוב, להכניס לעצמך את האנרגיות. אז גם בווידאו, כמו שאמרתי קודם, שבאדם קם מהשינה, אז בסוף אני יכול לקום מהשינה ולהצטלם בווידאו. אבל תגיד, תדבר בהתלהבות, אין בעיה, תתחמם קודם, כן. והסיפור הפנימי אולי באמת בעיניי הכי הכי חזק זה הסיפור של הערך שאתה הולך לתת לאנשים. זה נכון להרצאה, זה נכון למכירה, זה נכון לכל דבר, לכל מילה שאתה מוציא מהפה. אני חושב שבגלל זה גם כל כך קשה לאנשים למכור ולשווק, כי הם תופסים את עצמם כאילו אני דוחף להם, אבל ברגע שאתה מתחבר לערך, ברגע שאתה יודע מה יש לך לתת לאנשים, ואתה מתחבר לזה ונשאר שם,
אין לך בעיה. אז אתה יכול לשווק את עצמך, ואתה יכול לדבר, ואתה מתלהב, ואתה שמח, כי אתה אומר, באתי להרצאה, נהדר, איזה השפעה אני יכול לעשות פה על החיים של האנשים האלה. נכון, נכון. אז בקטע הזה, אני, בעיניי, אחד הדברים הכי הכי חזקים להתחבר אליהם בסיפור הפנימי, זה הערך. חברים, יש לנו... יאללה. יאללה בדברים. תראו, השעה 10:10. באמת? כבר 10:10? השעה 10:10. אנחנו כל פעם מעריכים את השידור יותר, וכל פעם אנחנו לא מספיקים. אז ב-10:30 אנחנו נסיים, אנחנו נסיים ב-10:30, לא משנה מה. יש פה ככה, יש פה סרטון ששלח אייל, שאגב, תקנה אותי שני, שהוא שלח לנו את הסרטון ראשון. ותכף אני גם אראה לכם אותו. עוד בדיוק שנייה. ככה. הנה סקרין. ו... תראה לי, אני... זהו, תראה לי גם. תבוא לפה. אני אבוא לפה. רגע. דרך אגב, מצלמים אותנו עכשיו או שאת הסרטון? רגע, זה, שנייה, שנייה. רק את הסרטון, אז אחרי זה נראה עוד משהו, עוד קטע נחמד. רגע. שנייה, שנייה אחת. אוזנייה, אם... I feel charming, I'm so charming, you're so loving. רגע, מה יש לך לנחת? I feel so pretty. I can believe I'm real. See the pretty girl in that mirror there. Who can that attractable be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning and entrancing. Feel like running and dancing for joy. For I love my own pretty wonderful boy. כן. אוקיי. אוקיי. טוב, אייל. רגע. אני רוצה לראות שנייה אחת. אז רגע. התחלה. אני... סיפרתי אותך. כן. שנייה. הנה. אוקיי. I feel pretty and witty and gay, and I pity any girl who's in me today. I feel charming, I'm so charming, it's alarming how charming I feel, and so pretty, okay, okay. That I hardly can believe I'm real. אז רגע. אוקיי. טוב. רגע, נחזור לעצמנו. כן, כן, הורדתי. בכלל, עוד טיפ שנזכרתי קודם, יש קטע, אנחנו רושים עם הכיסאות כאלה, אז אנשים שמתרגשים כשהם מדברים בווידאו, אז הם עושים את הדבר הזה. אז אני רוצה להגיד לכם שככה וככה, עכשיו זה בטלוויזיה נורא קל לראות, שאנשים שמופיעים פעם ראשונה או שנייה, אז הם תמיד עושים ככה. למה אני אומר רק פעם ראשונה או שנייה? כי אחרי שהם יראו את עצמם, הם לא יזוזו יותר בחיים. אבל הם רגילו, כן, אני באתי פה לדבר זה. אז גם בווידאו לפעמים צריך לזכור ששם אני מדבר, אני צריך לדבר לאנשים, אם אני כזה, עכשיו, לפעמים מלחץ או מתרגשות, אני עושה ככה. דבר נוסף אמרו לי לגבי דיבור מהיר. שזה לא שמתי לב שאני מדבר מהר. אני שכחתי להגיד שאתה מדבר מהר, כתוב לי. כן, אז קודם כל אני מדבר מהר, אבל דיבור מהר, בעיקר בווידאו, מאוד עוזר. מאוד עוזר למחירה ומאוד עוזר לעניין. למה עוזר למחירה? כי בן אדם בא ואומר, אם בסרטון וידאו של דקה, יניב אמר לי כל כך הרבה דברים, או בהרצאה אינטרנטית של 10 דקות שראיתי, אז וואו, כמה נלמד ממנו בסדנה של 4 מפגשים של 16 שעות, לדוגמה, וואו. אז זה מאוד מאוד עוזר למחירה, כי זה ממתג את עצמך, את אותך כמומחה, כי יש הרבה דברים, לא נכנס לזה עכשיו, שדיבור מהיר ממתג אותך פסיכולוגית בעיני אנשים. דבר שני, למה זה תורם לעניין? כי אנשים אומרים, בוא נע, הוא מדבר מהר, אבל הוא נותן המון תוכן, אני לא יכול להפסיק אפילו לשנייה, כלומר, אני לא יכול לתת שירותים, ואני לא יכול למצמץ, ואני לא יכול שיפריעו לי, ואני לא יכול שיהיה פלאפון ואני שנייה יענה, כי אם אני מפסיד דקה של יענה, ואני הפסדתי המון המון תוכן. אז לכן דיבור מהיר מאוד משרת וידאו, מאוד משרת וידאו, גם מבחינת בחירה וגם מבחינת עניין. אנחנו צריכים להתקדם. כן. אנחנו נתייחס לסרטון הזה, אני אהיה השוטר של הזמנים, אנחנו פשוט יש לנו עוד המון דברים, יש לנו טיפ טכני לתת, יש לנו עוד דברים שרצינו לדבר עליהם, אז אנחנו נתקדם. יאללה. אז בואו נדבר רגע על הסרטון הזה. אוקיי. סרטון של אייל, נכון? של אייל, כן. טוב, האמת היא, קודם כל, הסטופ מושן ממש ממש מגניב. תסבירו אולי סטופ מושן. הסטופ מושן זה כאילו סרט וידאו שעשוי בעצם מתמונות סטילס שהן יוצרות סיפור בעצם.
נראה מאוד מושקע, מאוד יפה, מגניב, ממש ממש, צבעוני, יפה, מצחיק, חמוד, המוזיקה מתאימה, פיקס. אני חייבת להגיד שאני לא, קודם כל, אני לא כל כך יודעת על מה... סטודיו. אני יודעת שזה סטודיו, אבל סטודיו למה, נגיד? זה ברור, סטודיו מפה. לצילום, סטודיו ל... פשן או משהו, כאילו לא כך ברור סטודיו, לי לא ברור סטודיו למה זה. וגם אני קצת שואלת את עצמי, מה המטרה של הוידאו? אם המטרה של הוידאו היא להראות איזה מגניבים אנחנו, אז הצלחתם, יפה, הצלחת, אייל. שאלה רלוונטית? לא, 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 אני, האמת שהייתי אולי שמחה לדבר עם אייל, אם הוא... אוקיי. אייל, אם אתה שומע אותנו, אז, ואתה יכול לעלות מולנו בסקייפ, אז יהיה מגניב. זהו, מה אתה אומר? אני אומר, דומה למה שאת אומרת. קודם כל, הסרטון מגניב, משדר מגניבות, משדר צבעים, מוזיקה כיפית, מהנה. יצירתיות. יצירתיות, בדיוק יצירתיות. והבנתי גם שזה סטודיו, וזה אומר לי שזה סטודיו צעיר, מגניב ויצירתי. מה שחסר לי זה אחד, באמת, הנושא של מה הסטודיו עושה, אפילו במשפט, אפילו בסוף, של סטודיו, מה זה שם, פרי סטודיו, נותנים לך את הפרסומת המוצחת ביותר, או פרי סטודיו, ממדגים אותך בצורה טובה ביותר, זאת אומרת, משהו על התועלת. דבר שני, זה היה פורים, השאלה למי כוון הפורים, כי אני לא כך הבנתי אם זה מסיבת פורים פרטית, נגיד, שמזמינים את החברים, או שדומה, אם אני אומר, פרי סטודיו, מאחל לכל לקוחותיו חג פורים שמח, אז מה זה משדר לי? יש לו לקוחות, הוא משקיע בלקוחות שלו, דברים כאלה. ברגע זה כאילו חג פורים שמח, אז כן. שיכול להיות שיצאתם עם החברים שלכם, יכול להיות שאתם עושים סיבה הבית, ואתם כרגע שחררתם סרטון שמדבר על פורים. אני אגיד רק שאפילו אם הצופים, כאילו מי שמקבל את הסרט הזה יודע, כאילו נגיד אם זה מסיבה פרטית, אז הוא בטח יודע כי יש לזה בטח מייל או זה, עדיין כדאי למנף את הדברים האלה. בסדר? זה, אני מבינה שזה לא סרט שיווקי או מכירתי או זה. למרות שהוא יכול להיות, כאילו גם אם זה, אם אתה מנצל את חג הפורים, אתה כן, כמו שאני אמר, זה משהו שרשמתי, שאני אשמח אם ניתן לזה משפט, אם נספיק, על ה-name dropping. שהוא עשה, זה שמעתי ממך, וזה... אתם עושות עם הקטע, זה אחד הדברים הכי מגניבים. שינחם את החיים, כי... כן, זה מגניב, מגניב, מגניב. אז אני אומרת שתכף נסביר לכם מה זה. לא, לא, חברים, אנחנו צריכים ממש ממש להתכנס. עכשיו אנחנו, יש לנו, לא, סליחה, שני סרטונים לראות, טיפ טכני לתת להם, והבטחנו לסיים ב-10:30, אנחנו לא יכולים כל שידור לאיזה... יאללה, יאללה, סע, סע. סורי. אז זה... תשאירי טעם של עוד. name dropping. אם אתם רוצים, רגע, אם אתם רוצים לשמוע טיפ על name dropping, אתם יכולים למצוא את זה באתר של יניב. כן, כן, זה לפנות אליי גם, כן. אפילו בסוף השידור נשלח לכם סרטון. את הסרטון תדמית שלי. את הסרטון על הניים דרופינג, יש סרטון שלם על הניים דרופינג. הסנדרופינג, וואלה, וואלה, נכון. נשלח לכם בסוף השידור לינק, אתם תראו. מתאים. נהדר. זהו. אז תודה אייל. אז תודה אייל. אייל, אתה מקבל מאיתנו? כן, זהו, אייל על השידור ראשון מסתבר. אז האמת נראה לי שפשוט, אנחנו אחרי שידור נסדיר את זה עם שני, נבין בדיוק מי זה הראשון ומי זה השני שעלו, ויקבלו ספר והזמנה לסדנת איך לכתוב תסריט שיווקי עם רוזין רוזנבלום שאנחנו עושים בקרוב. זהו, נקודה אחרונה שלי על הסרטון, יפה, מגניב, מהמם. לי טיפה הפריע העניין הזה עם החג פורים, זאת אומרת, כאילו קצת out of context, שאני נכנס לדף הראשי של האתר ואני רואה חג פורים, הייתי שמח לאיזשהו משפט של למה אתה מראה לי את הסרטון שהוא פתאום על חג פורים. אז בקטע הזה בוא נתקדם. יוליה שלחה לנו את הסרטון הזה, אני אראה לכם אותו סקרין. דיו שלי, היום אני רוצה לספר לכם איך אפשר לטפל בתת מודע שלנו דרך כפות הרגליים. אבל לפני זה אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי מה זה תת מודע. אוקיי. כפי שאפשר להבין רק מהמילים, זה משהו שהוא לא מודע, משהו שהוא לא נמצא במודע שלנו. לכל אחד מאיתנו יש תת מודע ומודע. לכל אחד מאיתנו יש דברים שאנחנו מודעים, יודעים, רואים, דברים שהם מוחשים, ודברים שהם לא נראים לנו לעין. ולמרות שאנחנו לא רואים ולא מודעים לדברים שנמצאים שם, הם מאוד משפיעים עלינו, הם מאוד מפעילים אותנו בחיים שלנו.
ולא סתם אני נמצאת היום בים, זה גם בשביל ההנאה שלי, אבל גם כדי להמחיש לכם את הרעיון של תת מודע. בים יש כמה שכבות. יש את המים העליונים, שברגע שהמים צלולים, אז ממש אפשר לראות מה יש מתחת למים. ויש את השכבות העמוקות יותר, המים התחתונים, המים העמוקים, שאותם אנחנו לא יכולים לראות. וכך בדיוק גם עם כל העניין של המודע ותת מודע שלנו. כל מה שנמצא במודע, אנחנו רואים, אנחנו יודעים, אנחנו יכולים לגעת בזה, זה משהו שהוא מאוד מוחשי לנו. טוב, אוקיי, יוליה, תודה, תודה, תודה ששלחת לנו את הסרטון, וכל הכבוד. זה לא תמיד פשוט לשים את הסרטים שלכם ככה במרכז הבמה, מעריכים את זה. קודם כל, בעיניי, הסטאפ, הסביבה היא מגניבה, היא יפה, התמונה יפה, מצולמת יפה, ובהחלט מתאים לשנתי, לנושא, לתת מודע, גם חיברת את זה מאוד מאוד יפה מבחינת הנושא. לי אישית, מה שהיה חסר פה זה קודם כל החיבור לנושא של הסרטון, שמי שזוכר נראה לכם את זה שוב, הוא יוליה אורי על איך לטפל בתת מודע דרך כף הרגל. אנחנו הקשבנו לדקה 24 ולא שמעתי התייחסות לנושא של לטפל בתת מודע, לנושא של כף הרגל. אני עדיין דקה 24 בתוך הסרטון לא יודע בעצם שום דבר איך זה קשור לנושא של הסרטון, וגם לא ממש איזה תועלת אני הולך לקבל מזה. הסברת לי מה זה התת מודע וכל מיני דברים, אבל מה שאני הייתי רוצה לראות זה בתחילת הסרטון. ספרי לי, יוליה, מה אני הולך לקבל? יותר מאיך לטפל בזה, כי למה לי לטפל בתת מודע? מה יצא לי, אם אני אטפל יופי, טיפלתי בתת מודע, מה יצא לי מזה? אני אמושר יותר, רגוע יותר, אוהב יותר, אני אפתור לעצמי את כל הבעיות בעולם, אני אוכל, מה? ואת כל זה הייתי רוצה לראות ממש בהתחלה של הסרטון. במשפט הראשון, במשפט השני, כל הפסקה הראשונה היא צריכה לדבר על מה יצא לי אם אני אטפל בתת מודע. אחר כך צריך להיות מילה בהתחלה, בחצי דקה הראשונה, על הקשר של זה לכף הרגל. איך הבאת אותי לפה? מה זה קשור לכף הרגל? וחוץ מזה שבגדול הסרטון צריך להיות הרבה יותר קצר. הוא 6 דקות ו-13 שניות, ואני חושב שצריך לעבוד הרבה יותר על התסריט של הדבר הזה, לרשום את הנקודות וממש לרכז את זה. זה צריך להיות סיפור של 3 דקות שמסביר לי בחצי דקה מה התועלות שלי, מה אני הולך לקבל מהסרטון הזה ואיך זה קשור לכף הרגל. אחר כך 3-4 נקודות של איך לטפל בתת מודע דרך כף הרגל, ובסוף סיום, וקריאה לפעולה, כלשהי, לעשות לי לייק, להגיב לי, להיכנס לקישור, whatever, מה שאת רוצה שהם יעשו, לקרוא להם לפעולה, לראות את הסרטון הבא. זהו. זה סך הכל שלי. אוקיי, מעולה. אז בקצרה, קודם כל, הקטע של הים נחמד מאוד, ובאמת תחשבו שיוליה הייתה באה במשרד ואומרת לכם, תחשבו ים, ים יש לו שכבות, וים יש לזה, אז היה לא עובר, אבל פה אומרים שאומרת, יש את הים אחוריי, ויש את הקטע הקרוב לחוף, ויש את הקטע הרחוק, ואני רואה את זה ויזואלית, זה הרבה יותר משדר, זה מינוף יפה. אני אלך משהו, כל מיני ניתוח מדהים שלך, אתה מבסוט ממך מאוד. פעם באה נעשה אותו נושא, אתה תדבר כאילו, אני לא צריך לבוא, אני אשלח הקלטה ואתה תקצר. אז אני לוקח את זה עוד צעד אחורה באמת של להסביר לי מההתחלה גם הכותרת השיווקית, הכותרת הסרטון בכלל לא צריכה להיות איך לטפל בתת מודע באמצעות כף הרגל, אלא איך לחזק את הביטחון העצמי באמצעות התת מודע, נגיד, או איך לשכנע את עצמי שאני חזק באמצעות התת מודע, או משהו כזה. ואז אני כבר משתכנע לראות את הסרטון, ומסכים איתך שזה הרבה יותר קצר והכל, אבל מההתחלה להגיד מה הבעיה. מה הבעיה פה? כי יוליה עשתה טעות מאוד נפוצה בסרטון הווידאו, וזה התחיל לדבר ישר לפתרון. כלומר, התחילה להיכנס ישר להרצאה על תת מודע, ועוד שנייה הייתה מגיעה בסוף הרגל, אחרי 3 דקות או משהו כזה. ולמה נטייה שלנו לדבר ישר לפתרון? כי זה מה שאנחנו טובים בו. כי אנחנו לא אוהבים לשווק. כי אנחנו לא חושבים מבחינת שיווקית או על הצד השני, אלא מדברים על מה שנוח לנו. כי זה כיף לנו, כי זה אזור הנוחות שלנו. אבל את הלקוח, מה שמעניין לשמוע, זה משהו אחר לגמרי. מבחינתי, דברי איתי 4 דקות על הבעיה, תני דקה פתרון, אני בא אליך לייעוץ. וכל זה מה שיוליה עושה, זה מדברת 6 דקות על הפתרון, בכלל בשביל את הצורך שלנו. כלומר, היא לא התחילה ב
קורה לכם לדוגמה כשאתם באים ורוצים ניגשים לרעיון עבודה ואז מרגישים לא בנוח עצמכם והרגל כואבת וזה, למה הרגל כואבת? כי אתם לא בנוח וזה, איך הרגל לא תכאב, איך תרגישו ביטחון עצמי? יש כלי מעולה שאותו אני אדבר עליו עכשיו. כן, כבר כולם, כן, אני רוצה לשמוע, כן, אני עוד לא אומר כלום, אבל, וגם אני לא צריכה להגיד כלום, אני צריכה להגיד ממש את התמצית, ואז אני כבר אבוא אליה לייעוץ, או נתקדם איתה בתהליך המחירה, או בתהליך ההיכרות שלי איתה. אז פה היא פשוט דיברה שיש דקות על הפתרון, וזה מפספס חלק גדול מאוד מהאנשים. מי שלמעשה לא מתעניין ישירות בנושא שנקרא תת מודע ורוצה להרחיב את אופקיו, הוא פשוט לא יהיה בסרטון הזה, הוא לא ייכנס אליו, ואם הוא ייכנס, אז הוא לא... זאת אומרת, הוא יושב דקה שתיים ויעזוב. אז הנטייה הטבעית של רוב האנשים היא למכור לי את הפתרון בסרטון. מה שחשוב מאוד בסרטון זה קודם כל למכור את הבעיה, לפני שמוכרים את הפתרון, ולהציב את הבעיה שלי כלקוח, ואז אני ליצור לי את התמריץ לראות את הסרטון בכלל. אוקיי. יופי. תניה,